שלום, שלום. אוקיי. אז תשאלי שאלה, כן. אחרי שנכנסתי לבלבולים, הגעתי למסקנה שאני צריכה לעשות משהו עקבי והכי פשוט שבעיניי. מה זה אומר? ואז התחלתי לעבוד על זה שאני התחלתי לשאול את עצמי אם אני, יש לי בחירה או אין לי בחירה. אוקיי. נגיד, עולה לי כאב ראש, אז אני שואלת את עצמי, אבל זה ברור שמי שהביני את הכאב ראש, אני לא בחרתי בו. נכון. אז אני אומר לעצמי, כאן אין לי בחירה. אני רואה את זה, בסדר? לא, אולי את בוחרת לחוות אותו. אם האש שורפת את הנייר, זה לא בשליטה שלך. נגיד שתכניסי את הדלש, יהיה כאב במערכת העצבים. השאלה, אם את בוחרת להזדהות עם הכאב או לא. את הבנת? הבעיה היא לא בכאב ראש, הבעיה בזה שאת לא רוצה את הכאב ראש. לא, אין לי בעיה עם הכאב ראש, ממש לא. אוקיי, אז בשביל הדוגמה, אוקיי. סתם דוגמה. זאת אומרת שכאן אני רואה שאני לא בחרתי בכאב ראש. אוקיי. עכשיו מה קורה? לפעמים המוח שלי בו הולך קדימה ואומר לי, אבל את כן, יש לך כאב ראש, אבל את כן בחרת. אז אני כבר מגיע, כאילו אני לא בחרתי וכן בחרתי. כאילו אני מתקדמת, אבל אני אומר לעצמי, תשארי קודם בהתחלה. קודם, בכל מה תשאלי שאלות, באתי לכאן, אני בחרתי לבוא לכאן או לא בחרתי, ואז אני אתן לעצמי את ההסברים למה באתי, ואז אני מגיעה למסקנה בראש שלא אני בחרתי. למה לא? כי יש סיבה שאני באה, אם יש סיבה. כי הסיבה מניעה אותך, כי את לא יכולה להתנגד. אז זה לא אני. אז כל מה אני אומרת לעצמי, עכשיו השאלה אם אני אמיתית כזאת, כי אתה אומר כל מה להיות אמיתיים. כן, השאלה מה את חובה, מה? לא מבינה. אוקיי, אז רגע, מה את שואלת? האם זה האמת? השאלה שלי, אם זה שאני משכנעת את עצמי, שזה לא אני. לא, משכנעת זה לא. לא, אני אתן לעצמי, יש סיבה של באתי, אז זה לא אני. אני לא בחרתי לבוא, יש מישהו שהביא אותי. משהו, אוקיי. אבל אני מבינה כמובן בספר שזה לא אני זאת שגורמת, בוחרת לבוא, יש מישהו שמביא אותי לכאן. ובשכל אני מבינה את זה. אוקיי. זאת אומרת, אבל את חווה את זה? יותר בספר, זאת אומרת בהבנה, אם נגיד פעם הבנתי שלא אני עושה, אז נגיד עכשיו אני מבינה עוד 2%. אוקיי. זה לא 100%. אוקיי. השאלה אם זאת הדרך הנכונה, כן. אם מדברת עם עצמי, כן. זה בסדר ולשכנע את עצמי. לא, לא, לשכנע את עצמי, לא לשכנע, לתת את עצמי תמוצים. לא. בפשיטות, את עושה פעולה, נכון? פשיטות, את עושה פעולה? לפני שאת עושה, את רוצה לעשות אותה, נכון? עכשיו השאלה, עכשיו את לא יכולה לעשות אחרת ממה שאת רוצה. כדי שתעשי אחרת ממה שאת רוצה, את צריכה לרצות לעשות אחרת. אם יש לך רצון לעשות משהו, רק רצון אחר יכול לנטרל אותו. שאלת השאלות זה מי אחראי לרצון שלך. כי את עבד של הרצון. יש רצון, זה השלט. כמו נגיד שעכשיו אני אלוהים, יש בתוכך שתלתי מנגנון רצון, ועכשיו אני... יש בתום וג'רי, יש שם סצנה יפה שהם בורחים איזה כלב, אז הם בורחים בטעות לתוך חללית. החללית לקחה אותם לחלל, לכוכב שנקרא הכוכב של הכלבים. כוכב הכלבים, משהו כזה. עכשיו, מה מתברר בכוכב הכלבים? שפעם כוכב הכלבים היה בכלל כוכב החתולים והעכברים של תום וג'רי. ואז הכלבים השתלטו על הכוכב, ועכשיו הם כאילו שונאים את הכלבים, את החתולים. עכשיו, איך הם שולטים שם? איך זה עובד המנגנון? יש שם אליל גדול, בדמות של כלב, שהוא כאילו שולח מסרים לכל הכלבים, והם כאילו מחובר להם לראש... והם מחובר להם לראש תודעה כזאת, והוא שולט בהם. אוקיי? עכשיו, מה שאני בא להגיד, שאת בסופו של דבר, כמו כל אחד אחר, נשלט על ידי... רצון. עכשיו, אם נגיד את רואה רובוט, אז את רואה בתוכו את המערכת החשמלית ואת רואה את המנגנון שמפעיל. את רואה מי מפעיל, את רואה אם הוא לוחץ והרובוט זז. את אפילו רואה את הרכיבים הזה. עכשיו, את זה גוף שפועל. עכשיו, מה מפעיל את הגוף הזה? הרצון. מי שולט במה את מרגישה? הרצון. אם את לא רוצה, מרגישה רע. את כן רוצה, את מרגישה טוב. את רוצה רגע, בואו רגע. הרצון זה אחרי זה, אוקיי, יש לה רצון. מי שולט ברצון? כן, זה מה שאני אומר. עכשיו, השאלה היא, זה מי שולט ברצון. זה בדיוק השאלה. תראי, הרצון הוא זה שמפעיל אותך. זה ברור לך? כן, זה מה שאני יכולה... רגע, האם את מסכימה איתי שאין שום דבר שאת יכולה לעשות בלי שיהיה לך רצון? כן.
נכון? כאילו, הרצון הוא השלט שלך. עכשיו השאלה היא, מי אחראי עליו? האם את אחראית על הרצון? מי מפעיל את הרצון? איך הרצון פועל? אז זו השאלה שלי, אני מגיעה כל מה למסקנה שזה לא אני, יש הוא הניקרות והוא מפעיל אותי, הוא מפעיל. זאת אומרת, אני כל מה מנסה להישאר בשאלה הראשונה, לא להתקדם הלאה שזה אני ושאני כן ואני לא והכל. כן, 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 כן. אני כל מה... נכון, נכון, זה בסדר. זאת אומרת שאני כל מה נשארת בהתחלה. כן, כן, את הולכת לפי הקצב שלך, זה בסדר, אל תקפצי קדימה. למרות שכל מה... לא, לא, אל תקפצי קדימה, תלכי פנימה, עד שתגיעי לקצה, בפשיטות. למה אני עושה? כי אני רוצה. למה אני מרגישה טוב או רע? כי אני רוצה את זה או את זה, ולכן אני מרגישה טוב או רע. הרצון שולד בי. עכשיו, שזה ו... לא אני. עוד לא קשור לאט או לא את. לא, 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 אנחנו עוד לגנו לא לאט. לא אני. אני לא עושה. למה אני עושה? כי אני רוצה. אנחנו למה? אז לא, אז אני מתגדה. אז כאילו אני מרגישה שזה לא אני. זה... הרצון הוא לא שלי. רגע, חכי, חכי, אני לא מתווכח. אני רק רוצה להסביר לא, שהתהליך יהיה ברור. תראה שהתהליך יהיה ברור. קודם כל, אני עושה. למה אני עושה? כי אני רוצה. למה אני לא עושה? כי אני לא רוצה. או אני רוצה לא לעשות. למה אני מרגישה טוב? כי אני רוצה את המציאות ולכן אני מרגישה טוב. למה אני מרגישה רע? כי אני לא רוצה פשוט מרגישה רע. אז קודם כל, שיהיה סגור שהרצון אחראי להכל. למה אני חושבת על זה? כי עכשיו יש לי רצון לחשוב על זה. למה אני לא חושבת על זה? כי אני רוצה לא לחשוב על זה. אם אני רוצה, אני אחשוב. אני לא רוצה. הרצון הוא הרכיב שאחראי להכל. עכשיו, השאלה המתבקשת היא, למה יש לי את הרצון? Oh. זאת השאלה. עכשיו, כשאת מסתכלת לתוכך, את צריכה לשאול את עצמך, למה יש לי את הרצון הזה? מאיפה הוא בא? האם אני רציתי אותו? אני לא רציתי אותו? תמיד יש את זה סיבה או משהו. כן, לא. עכשיו, השאלה היא, האם את שולטת בו או לא? עכשיו, מה ההוכחה? עכשיו, כשבן אדם... יש לו אותו? מה? מה אמרת, אם אני שולטת בו? אולי את שולטת בו. אני לא מנסה לשלוט. לא, תסתכלי. יש לך פעולות שאת עושה. הפעולות האלה מופעלות על ידי רצון, נכון? עכשיו, השאלה היא זה מי אחראי לרצון? מי אחראי לרצון? ואיך בן אדם בדרך כלל בודק? איך בן אדם בדרך כלל בודק? הוא אומר, אוקיי, בוא נבדוק אם אני יכול לשלוט ברצון שלי או לא. נכון? ואז הוא מגלה שהוא לפעמים יכול, לפעמים לא יכול. אבל... אם אנחנו נפיל טיפה, ואז הוא אומר, כן, אבל אני לא באמת יכול, אני כן יכול, לא משנה. אז בואו נסביר לכם ברמה הלוגית, למה לא יכול להיות שהאדם שולט ברצון של עצמו. כדי שאת תשלטי ברצון של עצמך, אני כאילו רוצה לקצר את העניין. כדי ש... כן. מה שאני ניסיתי היום, שאלתי את השאלה הזאת, אוקיי. ואמרתי לעצמי, אני לא יודע. לכן אני בא בהנחה ששניהם נכונים. אפשריים. אפשריים, ולכן אני מנסה למשוך את הכיוון הזה, ככה צריך, כן, יש לך ספק, תניח שזה אפשרי וזה אפשרי, ותחקור את שניהם. עכשיו, השאלה היא זה, מי מניע את הרצון? עכשיו, למה לא יכול להיות שאת מניעה את הרצון של עצמך? כי מתוך בחירה חופשית, יכול להיות שאת מניעה אותו בלי בחירה, אבל למה לא יכול להיות שאת בוחרת את מה שאת רוצה? למה לא יכול להיות שהאדם בוחר את מה שהוא רוצה? כי מה זה נקרא בחירה? בחירה פירושו אני רוצה לפי שיקולים מסוימים ואז אני עושה. רוצה בגלל, כן. כן, עכשיו, למה לא יכול להיות שאת בוחרת את הרצונות שלך? כי כדי שתבחרי אותם, את צריכה רצון. אי אפשר לבחור בלי רצון. דוגמה, נגיד שעכשיו סתם עשית, נגיד סתם אתה קורא משהו אקראי, אתה יכול להגיד אני בחרתי את זה אקראי. אם אין לך רצון, אז אתה לא יכול להגיד בחרת את זה. אם נגיד דחפו אותך ונפלת, אתה יכול להגיד בחרתי ליפול? לא, זה היה בלי רצון. זאת אומרת, הדבר שהוא בלי רצון, זה לא נקרא שבחרת אותו, נכון? עכשיו, עכשיו, הרצון הראשון שלך, מי שולט בכל המנגנון שלך? הרצון הראשון, יש בתוכך איזה רצון שהוא אחראי להכל. עכשיו, מי שולט בו? לא יכול להיות שאת. כי גם אם את שולטת בו, זה חייב להיות, כאילו צריכה להיות בלי רצון ולשלוט בו. כדי לשלוט ברצון, נגיד בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני בוחר מה אני רוצה, אני יכול, יש לי רצון, אני יכול לבחור אחרת. אבל כדי שתבחר אחרת, אתה צריך שיהיה לך רצון אחר. נכון, אם יש, לבן אדם רצון, והוא עכשיו רוצה לשנות, הוא יכול לשלוט ברצון, הוא יכול להגיד, טוב, אני ארצה מה נגיד, הוא אומר, אני רוצה לאכול, לא, לא אוכל. הוא כאילו יתגבר על הרצון. אבל לא, יש לו רצון אחר שאמר לו, אל תאכל. בסוף הרצון מפעיל אותך. עכשיו, הרצון לא יכול להיות שהוא משליט אתך. למה? כי
אם הוא בשליטתך, זה, כדי שהוא יהיה בשליטתך, אתה צריך עוד רצון. מישהו, אתם מבינים אותי? לא. אבל באמת זה חושב? אני רוצה להבין, אני מבין, זה עדיין לא חד לי. תוכל לעבור על שני הכיוונים? כן, מה הכיוונים? יש. בוא אני אפשר לך בפשיטות, השאלה בעצם שאנחנו חוקרים זה אם יש או אין בחירה חופשית, נכון? בעיקרון, בפשיטות. אוקיי. אז מה זה בחירה חופשית? מה זה בחירה? מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית זה שיש לך רצון, הרצון שלך הוא, אתה בוחר את הרצון שלך, וזה מה שגורם לך לבחור. שים לב מה אמרת, אתה בוחר את הרצון שלך. נכון. אבל אתה בוחר, אבל אנחנו עוד בלי בחירה, אבל מה זאת אומרת, אתה בוחר, ולפי מה אתה בוחר את הרצון שלך? בחירה... לפי הרצון שלך. באופן כללי בחירה זה סוג של רצון. אם אתה עושה משהו בלי שתרצה אותו, זה נקרא שבחרת אותו? לא. עכשיו, הרצון הראשון שלך... איך אתה יכול לעשות משהו שלא רצית אותו? נגיד, דחפו אותך, נפלת. אה, אז זה משהו... אקראי, נגיד, הלכת, פתאום נתקלת בעמוד, זזת. השאלה אם אנחנו מדברים על דברים שהם באים מתוכים או באים מבחוץ, יש הבדל. לא משנה, כי עיקרון, אני אומר, דבר שאתה לא רצית אותו, לא שייך להגיד שאתה בחרת אותו. לא, ברור. נכון? ברור, נכון, אם לא רצית אותו, לא שייך להגיד בחרת אותו, אבל לא רצית אותו. אני אקח דוגמה, אני באתי לכאן. אני אקח דוגמה, עכשיו את כאן, נדבר על עכשיו. עכשיו את יושבת, נגיד. כן, עכשיו אני יושבת כאן בגלל איזו סיבה מסוימת. נכון. אם יש סיבה, זה כבר לא רצון, זה לא בא ממקום להכניס שלי. יש משהו שמפעיל אותך, כן, השאלה היא, אולי את יכולה לשלוט ברצונות שלך. תראי, נכון שיש סיבה, אבל אני עדיין יכולה לבחור וללכת. את מה אמרת עכשיו? אם אני אלך, אז זה גם תהיה בגלל נכון, סיבה מסוימת, נכון, נכון. זה כבר גם לא הרצון שלי. את כפופה לסיבות, נכון? את... אז אם זה סיבה, זה לא הרצון שלי, נכון? נכון, לא. הרצון הוא הרצון שלך, אבל את לא שולטת ברצון שלך. כן, כן, אמית, כן. אתה מסכים איתך. אני אחדד את מה שאת אומרת. מה היא אומרת? היא אומרת, בגלל שאני, כאילו, בגלל שהיא לא המסובב הראשון, לכן, יש כוחות שפועלים עליה. יש סיבות, כוחות, רצונות שפועלים עליה. עכשיו, היא לא יוצרת את המציאות, זה לא שהיא יוצרת את הסיבות שמניעות אותה. ובעצם המציאות יצרה לסוג של הרצון. היא חלק במערכת, זה כמו הבורג בשעון. הוא זז כי השעון זז. אז כשהשעון זז, הוא מזיז גם את הבורג. כמו נגיד, עכשיו נגיד ניקח, נגיד, משהו ונדחף, הוא ידחוף משהו אחר. תמונת שרשרת נגיד. אבל אם היא תבין שהיא המסובב וגם המסובב. אבל לא, לא, מנקודת המבט שלה. מנקודת המבט שלה. לא, באופן... מנקודת המבט שלה שאת לא המסובב, את לא אלוהים, נכון? את לא מחליטה. יפה, אז... את שלא מחליטה. מרגישה שאת בוחרת? לא, היא מרגישה שיש לה חוויה של... לא. לפעמים היא חובה שיש לה בחירה, אבל היא רוצה לדאוג אם זה אמת או לא. עכשיו... אז מה שאת אומרת זה נכון, לא יכול להיות שיש לאדם בחירה חופשית גם מאוד סיבה, כי הוא לא המסובב הראשון. יש כוח שמניע את כל התהליכים, ואחד מהם זה הרצונות שלך, המחשבות שלך, הפעולות שלך, אז לא יכול להיות שיש לך בחירה, כי יש משהו שמניע את הכל. אני יכול להסתכל על זה. אבל מצד אחד אני רובוט, ואת חושבת נכון. ואת חושבת נכון. את אומרת שאני צריכה להמשיך עם זה כל הזמן עד שכאילו נתנהלת? לא, אני אגיד לך עד מה. אני לא רוצה לצפות. לא, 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 שנייה. את צריכה להיצמד לאמת, לא לשקר את עצמך, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, את צריכה לחוות את ההבנה שלך. מה זאת אומרת? אני מבינה את זה. מה אמרתי? לחוות את ההבנה שלך. אם זה יהיה פה, זה כבר לא תלוי בי, נכון? לא, זה תלוי בך. אבל אני טוב, טוב, אני, נכון, אבל אם את מבינה את זה, אם את באמת מבינה את זה, אז כבר זה כבר שזה כבר בא. זה כבר בא. אם את כבר מבינה את זה, אז כבר את גם לא אמורה לשאול אותי שום דבר. נכון, אבל בכל זאת אני... אז אני מסביר לך, אז מהצד שאת שואלת, אני מסביר לך. נכון, מהצד שאין לך בחירה, אז אנחנו גם לא צריכים לדבר עכשיו. מהצד שיש לך, מהצד שאת חושבת שיש לך, אני מסביר לך. את צריכה להתקדם בהצמדות לאמת. כל דבר שאת עושה, למה אני עושה? רק להיות מודעות, בפשיטות, למה אני עושה, למה אני עושה, ואז את בסוף חובה שיש כוח שמופעל עלייך. אוקיי, זאת אומרת, זה שאני שואלת, אני מרגישה שזה האמת שלי באותו זמן. תצמדי לזה. כי למעשה האמת היא לא, האמת היא שאני ואין אני זה אחד. היא תוספת, זה עזבי, זה אחר כך. אבל זאת אומרת שכרגע זאת האמת שלי, ואני יכולה להפתיס. נכון. את צריכה להגיע למצב שאת 100% באמת שלך. כאשר 100% תרגישי שאין לך שום בחירה,
אחר כך יהיה עוד שלב. אחר כך יהיה עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, עד שהכל, עד שהכל יתאחד אצלך. הבנת? כן. קיצור, עוד בכיוון הנכון, אה? שאלה. כן. אני רוצה להבין גם כן, לחדד את העניין הזה, אולי... יש לי פתאום על איזה קש לוגי ונראה אם זה... אוקיי. אם בעצם אני מבין שכל דבר במציאות הוא לא בשליטתי. כל דבר. אפילו הכיסא הזה, לא יודע. אפילו השאלות שאתה שואל עכשיו. כן, הכל לא בשליטתי. אז, ואם אני רואה תפני חלק מהמציאות. אוקיי. אז... אז אם אני רואה... אז זהו, זה תקוע לי פה. מה התלבר? מה אתה עושה? אני רוצה להבין, אז למה בואו נכן מההתחלה? שאלנו מי שולט ברצון. אני אומר, וואלה, לא יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שאני, יכול להיות שלא. משהו מבחוץ. משהו מבחוץ, לא יודע, וואלה. עכשיו, מה אני שואל? איך אני מגיע ל... איך אני ממשיך מפה? אתה צריך לנסות להבין את הדברים, כפי מה שהם. כאילו, יש, אני עכשיו דוגמה רוצה משהו. אתה צריך להבין מה זה אני רוצה משהו, מה זה הדבר הזה אני רוצה משהו. אני זה ישות שחובה תחושת חסר וחובה תחושת משיכה למשהו מסוים, לשתות, לאכול, בסדר? עכשיו אתה שואל לך מאיפה זה מגיע, התחושה הזאת, זה הכל. אני שואל את עצמי, אני מרגיש על סוג של חוסר. אבל מאיפה, מי החליט שזה יבוא? עכשיו, או שאתה או שלא אתה, נכון? או שאני או שלא, אני יודע שזה... עכשיו, אם זה אתה, אז תסביר לי למה אתה רוצה את החוסר הזה. אם זה אני, למה אני רוצה? בוא ניקח דוגמה, אתה נגיד רוצה להיות בריא, דוגמה, נכון? אני רוצה ללכת לעבודה. רוצה ללכת לעבודה, למה אתה רוצה ללכת לעבודה? כי אני צריך כסף. לא, בסדר, אבל למה? כי אתה רוצה כסף. כן. ולמה אתה רוצה כסף? כדי שבסופו של דבר יהיה לי טוב. ולמה אתה רוצה שיהיה לך טוב? שאני ארגיש... כדי שתרגיש טוב. ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? שלא יהיה לי רע. ולמה אתה רוצה שיהיה לך רע? שלא יהיה לי טוב. לא, אל תחזור על עצמך. מה הכוח שמניע אותך? פחד. כי אתה מפחד שיקרה לך דבר רע. כן. ומה אכפת לך שיקרה לך דבר רע? כי אתה לא רוצה שיקרה לך דבר רע. ולמה אתה לא רוצה שיקרה לך דבר רע? כי זה לא נעים ש... זה לא נעים כי אתה לא רוצה. תתרכז, אל תחזור לי. זה לא נעים כי אתה לא רוצה. כן. אבל למה אתה לא רוצה? אתה יכול להגיד, לא אכפת לי שיקרה לי דבר רע, וזהו. אבל אכפת לי. למה? לא מתווכח איתך שאכפת לך. אני לא אומר לך. אני לא אומר לך, תגיד שלא אכפת לך. לא, אני שואל, למה אתה אומר שאכפת לך? אני מבחינתי, תמשיך להגיד ש... למה אכפת לי שיהיה לי רע? אני רוצה לחדד, שאני שואל מישהו, למה אתה רוצה שלא יהיה לך רע? אני לא מתכוון להגיד לו, טוב, תגיד שאתה רוצה שיהיה לך רע. לא, לא, זה בסדר שאתה לא רוצה שיהיה לך רע. תסביר לי למה, לא, למה אתה רוצה שלא יהיה לך רע? למה? מאיפה בא הרצון הזה? זה, כי תחשוב, אם באמת היית שולט ברצון שלך, אז תגיד, אני רוצה שיהיה לי רע, לא אכפת לי, וזהו, וסיימת. אז אתה הכי חופשי בעולם. אז אני לא שם ברצון. אני רוצה שיהיה לי טוב. אה? או אני רוצה... לא, הוא יכול להגיד לא אכפת לי, הוא יכול להגיד לא אכפת לי, זה אותו דבר. לא, כן אכפת לי. יפה. אבל למה? למה אכפת לך? מה אתה רוצה יותר מכל, שיהיה לך טוב, נכון? מה אתה רוצה יותר מכל, שיהיה לך טוב, נכון? עכשיו, האם אתה מבין, ואתה לא רוצה שיהיה לך רע? כן. רוצה שיהיה לי טוב, וראשון לא רוצה שיהיה לי רע, עכשיו. מה זה נקרא רע? רע זה שיש משהו שהוא נגד רצונך. נכון. אז אתה יכול, אם אתה באמת שולט ברצון שלך, אז מעכשיו כל דבר שהוא נגד רצונך, תגיד לעצמך, טוב, מעכשיו החלטתי שאני רוצה את הכל. אם אני שולט במה אני רוצה ומה אני לא רוצה, אז מעכשיו אני רואה אותי גורם את זה לצורך נכון. אז זה לא בשליטתי. תבדוק. או שזה בשליטתך, ואתה לא יודע זה בשליטתך. שאלנו, נניח... אמרנו, נניח אם זה בשליטתי או לא בשליטתי. אוקיי, אני לא על זה שזה לא בשליטתי. בסוף הדרך זה נענה שזה בשליטתי. אולי זה כן בשליטתך ואתה לא יודע. אולי יש בתוכך, אולי אם היית מבין את עצמך, היית מגלה שזה כן בשליטתך, זה בשבילך. אולי זה כן בשליטתך, אבל יש לך חוסר מודעות, ואני בא ומגלה לך שאתה באמת רוצה להרגיש רע מסיבה כלשהי. אני עכשיו אעשה הפוך. יש לכל אחד ואחד בחירה חופשית על הכל. הרצון שלך הוא בשליטתך, ואז אני אומר, כן, אז אם הוא בשליטתי, אז למה אני, אז אני אגיד שאני רוצה את הכל, ויהיה לי תמיד טוב. יש בתוכך משהו שגורם לכך שתרצה להרגיש רע. אתה יכול להגיד שאתה לא מבין למה, אבל יש לנו שתי אפשרות. אפשרות אחת, אני רוצה להרגיש טוב,
ומכך שאני לא מצליח לומר לעצמי שאני רוצה את המציאות כפי מה שהיא, סימן שלוש עולה ברצוני. זה אפשרות אחת. נכון? ואז אין לי בחירה. אפשרות, כאילו, תוכיח שאין בחירה. מאוד פשוט. אם יש לך בחירה על הרצון, הרצון שולט בהכל, ואם יש לך בחירה על הרצון, נראה אותך ואומר לעצמך שאתה רוצה את הכל. אתה לא יכול ללא, לא מסוגל. זאת אומרת שאתה לא שולט ברצון. אז לא שולט, כבר מסכים. יהיה וריאציה אחת, אבל אפשר לטעון טיעון אחר, אפשר להגיד לא. אתה כן שולט ברצון, יש בתוכך בפנים, בפנים, בפנים משהו שאומר, לא, אני יכול לעשות, אני יכול באמת לשלוט ברצון ולהגיד אני רוצה את הכל, אבל אני בוחר, כי ככה אני רוצה, אני עכשיו רוצה לבחור להגיד שזה טוב וזה רע ולסבול. שזה במקרה הפרספקטיבה של אלוהים. שהוא באמת רוצה שיהיה נפרדות מתוך בחירה מלאה. אז מה האמת? אז איך מבינים את העניין? אמרנו שיש שני צדדים. עכשיו אני אתן לך עוד צד. מה אמרנו? קודם אתם הבאנו טיעון שאומר שמאחר שאת לא המסובב הראשון, זה אומר שאין לך בחירה, כי כל מה שקורה זה תוצאה של משהו שלפניו. ומאחר שאת לא נקודה, ומאחר שאת לא הכוח הראשון שמניע את כל התהליכים, כל דבר הוא תוצאה של משהו אחר. רצון זה, כל דבר הוא תוצאה של משהו אחר, ומאחר שהוא, כל דבר הוא תוצאה של משהו אחר, זאת אומרת שמי מחליט מה יהיה, דטרמיניסטי, כאילו, הכל מהרגע הקודם נגזר, ומאחר שאת לא עומדת בהתחלת השרשרת, אז את לא בוחרת כלום דבר, אף אחד לא בוחר שום דבר, כן? אבל מצד שני אפשר להגיד על זה מאוד כיוון, אפשר להגיד לא. זה לא דטרמיניסטי, אפשר להגיד נכון שכל רגע דוחף את הרגע הבא, אבל הוא לא מחייב אותו. כל רגע, כל ישות, יש לה בחירה האם להיות מושפעת מהרגע הקודם או לבחור משהו חדש. מה, יש הרבה אלוהים? כן. אולי. גם. כן, כי את ישות נפרדת. אבל היה זאת ממש, יצא לי משהו אחד. כן, אבל מבחינתך, נגיד שיש אלוהים אחד, אוקיי? את גם קיימת, נכון? כי ישות נפרדת. אם את אלוהים, אז יש לך בחירה על הכל. אם, נגיד שזה את וזה אלוהים, עכשיו זה אלוהים גדול וזה את. עכשיו, אם זה ישות אחת במקרה, אז יש לך בחירה על הכל. כי אם, את, אם זה אותו דבר, אז יש לך בחירה על הכל. עכשיו, אם זה שתי ישויות שונות, אז נכון שהוא אלוהים. אבל גם את סוג של אלוהים, כי את דוחקת את רגליו. כאילו, את גורמת לכך שהוא לא יהיה בכל מקום. זה שאת קיימת יחד איתו, זה אומר שאת שוות כוחות אליו. יש מציאות שיש בתוכה אלוהים ואותך. זאת אומרת, את בפרספקטיבה מסוימת את שוות כוחות. כן, כמו שהוא נגיד הנער ואני טיפת מים. כן, נכון, אבל נכון, נכון. גם הנער מושפע מדברים אחרים. לא, לא, זה לא כל כך נכון, כי זה לא נכון, לא, בדימוי זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי נהר וטיפת מים, את חלק ממנו. אבל פה אנחנו מסתכלים עליו כעל נפרד ממך. אם את חושבת שאת טיפת מים בתוך הנהר, זאת אומרת שמהצד של הטיפת מים אין לך בחירה, ומהצד של הנהר יש לך בחירה. נכון? אין שאלה בכלל. אני הטיפת מים בנהר, אז אני גם הנהר. זה מה שאמרתי. אז יש לי כן בחירה. מהצד שאת רק טיפת מים אין לך בחירה, מהצד שאת הנהר יש לך בחירה. זאת אומרת שיש לך או אין לך, גם יש לך וגם אין לך. אבל אנחנו פה מסתכלים כאן שתי ישויות נפרדות. אם אלוהים נמצא מחוץ לך, אם את בתוכו, אז אין שאלה. אבל אם הוא מחוץ לך, זה אומר שאת שוות כוח אליו, זה כמו הנהר והאדמה. או הגרגיר חול, נגיד גרגיר חול ונהר. נכון שהוא נהר, אבל אני גרגיר חול, אנחנו שתי ישויות נפרדות. בכל מקרה, בוא נפשט את העניין. הוא ההוויה של הגרגיר. זה אומר שהיא בתוכו. מהצד שהוא ההוויה, זה אומר שהיא הוא בתוכו. הוא ממלא אותה. אז זה שתי... בוא נפשט את העניין, בוא נקצר את העניין. נושא פשוט. פשוט. הנושא פשוט, אוקיי? תלוי מאיזה צד מסתכלים על זה. תלוי מאיזה צד מסתכלים. אתה עושה דוגמה שאולי כן אני בוחרת. נכון. אז זה נכון. אז אני אתן לך כבר את התשובה. אבל אני לא רוצה להגיד למצב שאני אלוהים, שאני בוחר. לא, לא, לא. תקשיב, יש רק שתי אפשרויות. לא, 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 היא בסדר, היא בסדר, היא בסדר. יש רק שתי אפשרויות. או שאת מניעה את עצמך, או שמשהו אחר מניע אותך. אנחנו בואי נדבר על הרצון שלך. או שאת מניעה אותו, או שמשהו אחר מניע אותו, נכון? כן.
אבל יכול להיות שאני רוצה, כאילו, יש בתוכי איזה משהו שרוצה לעשות את ה... כאילו, כן מניע. נכון. אז בסדר, אני אתן לך את התשובה. בואי נניח שאת מניעה את הרצון שלך. ואת מניעה אותו, היא אומרת, לא, אולי אני מניעה את הרצון שלי בצורה לא הגיונית, או בצורה שאני לא מבינה אותה. אולי אני מניעה את הרצון שלי בצורה ש... כמו שלך, אני תמיד אומרת, אין לי בחירה, אולי יש לך, ואת בוחרת להרגיש רע. אוקיי, בפרספקטיב. גם לך אמרתי את זה, תמיד אני מספק. לא בוחרות, אבל אני כן מבינה גם שיש משהו גדול בתוכי שהוא בוחר, אוקיי? אבל צריך צעד צעד. לא, אבל יש פה עוד דבר שהיא אומרת. היא אומרת, אולי... אז תניעה סרטה. את שואלת שאלה נכונה, אני הבנתי ואני בוחר, ואף על פי כן, אני בוחר בצורה שבמודע אני לא מבינה את הבחירה שמתרחשת בתת מודע. כאילו אולי אני בתת מודע שאתי בוחרת, ואני רק במודע לא מבינה, אף על פי כן אני בוחרת למרות שזה לא הגיוני, למרות שאני סובלת. אז אני אתן לך משהו פשוט. אם הייתי אומר לך שאת בוחרת כי מכריחים אותך לבחור, זה לא נקרא שאת בוחרת, נכון? אם הייתי אומר שאת בוחרת בלי לרצות, זה גם נקרא שאת לא בוחרת, נכון? עכשיו, מה אנחנו אומרים? אולי את בוחרת לרצות להגיד זה טוב וזה רע. נכון? נכון? איך, מה שורש הרצון הראשון שאומר זה טוב וזה רע, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, זה הראשון. אני רוצה להרגיש טוב. בסדר, נגיד שהרצון הראשון זה אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו השאלה, מי רוצה את הרצון להרגיש טוב? מי רוצה? עכשיו בואי נגיד שאת בוחרת אותו. עכשיו תתרכזים, בואי נחשוב על הדבר. נגיד שאת אומרת, אני בוחרת לרצות להרגיש טוב. נגיד, שלא ברור למה שתבחרי כזה דבר. אבל בואי נשוב, כשאת אומרת, אני בוחרת, כל בחירה שאת, נגיד שיש לך רצון להרגיש טוב, יש לך אותו כבר, אז כל בחירה שאת עושה, את עושה אותה מתוך הרצון להרגיש טוב. נכון? מתוך רצון. אבל תלכי צעד אחד אחורה. הרצון להרגיש טוב, מתוך מה הוא נובע, הוא לא יכול לגבוה מתוך רצון שלך. כי עוד אין לך רצון. נכון. תסבירי. ולכן, לא שייך להגיד שאת בוחרת. כי כדי שתבחרי, את חייבת שיהיה לך רצון. ואת אומרת, אני אולי בוחרת את הרצון של עצמי. אבל האם את בוחרת את הרצון של עצמך עם רצון או בלי רצון? בדיוק מה שאני כבר מסביר על אלוהים, זה אותו דבר. זה לא סתם אנחנו מדברים על אלוהים. אותו דבר. את בוחרת את הרצון, נגיד שאת בוחרת את הרצון של עצמך, זה עם רצון או בלי רצון? אם זה עם רצון, אז לא פתרנו בזה שום דבר. כי מי בוחר את הרצון שלפיו אני בוחרת לרצות? אז, נכון? אז תנסי, אז תנסי. כאילו, את אומרת, אני בוחרת שיהיה לי רצון. נגיד, יכול להיות, מה אמרתי? אולי את בוחרת שיהיה לך רצון. אבל אם את בוחרת שיהיה לך רצון, את בוחרת את זה בלי רצון. כי עוד אין לך רצון. אה? סובך לי. אז מה? לא, אין. בסדר, בסדר. אבל החיים שלא, אתה לא מבין למה אתה עושה את הפעולות, זאת יותר מסובך. מה לעשות? זה צריך להתבונן. אז הרצון יש מאין. לא, אז אנחנו בשלב הראשון אומרים, מסקנה, יש משהו אחר שגורם לך לרצות. אז אנחנו בעצם מגלגלים שאלה עליו. כן, אבל אז זה ממשיך להתגלגל. נכון. לא הגענו לשום מקום, כי אז נשאר אני בוחר את הרצון שלו. אבל אז זה כבר כוח אחד שמניע את הכל. נכון, הרצון הראשון. יש לי שאלה. רגע, מה הבנת? בואי תסבירי מה הבנת. זה דברים שבחיים שלך, תקשיבי, זה דברים שבחיים שלך לא חשבת עליהם, נכון? לא, רק עכשיו אני מתחילה. אבל זה שאלות הגיוניות, כאילו. נגיד שאני בוחרת את הרצון של עצמי, נגיד, ולא משנה למה אני בוחרת. כאילו, כי הבן אדם אומר, כן, לא יכול להיות שאני, כי מלא אנשים אומרים, לא יכול להיות שיש לי בחירה, כי אם היה לי בחירה, לא הייתי בוחר לרצות את זה, הייתי בוחר לרצות אחרת. כן, אבל זה לא נכון, כי אולי יש לך בחירה, ואתה בכל זאת בוחר לרצות את זה מסיבה כלשהי. לכן, לא מתרצים, לא מוכיחים דבר בגלל שאלה. זה שיש לך שאלה, זה לא הוכחה לשום דבר. אתה אומר, לא יכול להיות שיש לי בחירה, כי מה אני לא הייתי עושה? לא, זה לא הוכחה. אולי אתה כן, יש לך בחירה, ואתה ברוב, בכל זאת מסיבה כלשהי, אתה בוחר לרצות להגיד טוב ורע. עכשיו, אבל אני אמרתי משהו אחר. לכן זה לא הוכחה. השאלה היא אחרת. אם אני בוחרת את הרצון שלי, האם אני בוחרת אותו עם רצון או בלי רצון? אם אני בוחרת אותו בלי רצון, אז מה זה נקרא שאני בוחרת אותו? מה זה אומר בכלל? אז אני לא יכולה לבחור. אז אני לא בוחרת שום דבר, זה בלי רצוני בכלל. אז משהו. ואם אני בוחרת אותו עם רצון, אז מה יוצר את הרצון שלפיו אני בוחרת שלי רצון? אז עוד פעם צריך ללכת עוד אחד אחורה, עוד פעם בלי רצון. נכון?
למה לא יכול להיות שלי עוד רצון? הרצון הראשון שלך. בסוף, מי מחליט מה יהיה הרצון הראשון שלך? אם את, אם את, אז את חייבת כאילו לבחור אותו לפני שיש לך אותו. כאילו יש אותי שאין לי רצון, עכשיו אני בוחרת שיהיה לי רצון. מה גרם לכך שיהיה בכלל רצון? זאת השאלה. שאת אומרת, אני נגיד לדוגמה, אחת מהאפשרויות אומרת, האדם בוחר את הרצון שלו. למרות שזה לא הגיוני, כי למה אתה תבחר רצון כזה? זו שאלה אחרת. למה שבן אדם יבחר להגיד זה טוב וזה רע? כאילו, מה ההיגיון? אבל זו שאלה אחרת. אבל עכשיו, אבל יכול להיות שהוא באמת בוחר את רצונו. אבל בוחר, בוחר שיהיה לו רצון, פירושו. צריך שיהיה לו רצון כדי לבחור. כן, לא, פירושו שיש תודעה שאין לה רצון, אז היא בוחרת שיהיה לה רצון. זה הפירוש. ואז השאלה נשאלת היא, כאשר אותה תודעה בלי רצון בוחרת שיהיה לה רצון, האם התהליך הזה אנחנו נקרא לו בוחרת או לא? אני צריכה שיהיה לה רצון כדי לבחור. לא, נגיד שהיא בחרה, כן, כי אם היא בחרה בלי רצון, אז זה לא נקרא שהיא בחרה. אז זאת אומרת שלא היה לה רצון, והיא בחרה רצון, אז זאת אומרת ש... זאת אומרת ש... כן. שזה, זה, אין לה רצון, זה לא בבחירה שלה. נכון. אבל תתרכזו עכשיו טוב טוב, הדבר הזה נכון רק לגבי בן אדם, לא לגבי אלוהים. כי עלייך, כי תמיד אנחנו שואלים גם את השאלה על אלוהים, ושם מגיעים למסקנה אחרת קצת. כי עלייך אפשר להגיד, אוקיי, אם אני ללא רצון יצרתי את הרצון של עצמי, זאת אומרת שלפני לא היה לי רצון. אז לא שייך להגיד שבחרתי. אבל אלוהים... אתה יכול ליצור רצון בלי רצון. עובדה. מה אומרת איך? נגיד. חייב להיות רצון בשביל ליצור משהו. איך אתה יודע? לא, לא, אל תניח הנחות. למה שיהיה דבר... בלי סיבה. נגיד, למה לא? אם אין רצון, אם אין רצון, לא שיש, כאילו אם אין דבר כזה רצון, אז מה זה משנה אם זה לפה לשם? זה יכול, אתה בוא, אתה אומר, כאילו אם עוד אין לך, אתה אחרי שיש לך מנגנון של רצון, אתה אומר, למה שהוא יעשה משהו בלי רצון? אבל לפני שיש לך מנגנון של רצון, למה שלא תעשה משהו בלי רצון? עכשיו שאנחנו אחרי שיש רצון, אנחנו אומרים, רגע, למה שיעשה דבר בלי רצון? אבל כל העשייה היא עם רצון, לא? אחרי שיש רצון, אז אנחנו מניחים שישות פועלת כשהיא רוצה. אבל לפני שיש מושג כזה רצון, כשאנחנו אומרים אין רצון, לא כוונה שהוא לא רוצה. כוונה שעוד אין דבר כזה רצון. אבל חייב להיות בו פוטנציאל ורצון. כל הזמן חוזרים על זה, לא מבינים את זה. בפוטנציאל, אם יש בו פוטנציאל, אז השאלה מי יצר את הפוטנציאל. לא פתרנו באיזשהו דבר. אז אנחנו חייבים להגיע לנקודה שהפוטנציאל שיהיה לך רצון נוצר במצב שבו עוד אין אפילו פוטנציאל. פוטנציאל שיש רצון, פוטנציאל שאין רצון. ומי יצר את החילוק הזה בין יש רצון לאין רצון? אבל אני רגע רוצה לתת נקודה אחרת. אז יש רצון, אז יש רצון, אין רצון. אני רגע רוצה לתת נקודה אחרת, אני רוצה להסביר. על אלוהים לדוגמה אנחנו הולכים בלוגיקה אחרת, שונה. אנחנו שואלים את אותה שאלה, איך הוא יצר את רצונו, וכשהוא יצר את רצונו הוא היה במצב בלי רצון. אז אולי הוא לא בחר. אבל עליו אי אפשר להגיד את זה, למה? כי הוא הישות הראשונה. עלייך, אנחנו מגיעים למסקנה שזה לא את, שיש משהו אחר שעושה. אבל אלוהים הוא הראשון. אז עליו... זה פשוט נבע ממנו, הוא לא צריך רצון להגיד שזה. נכון, נכון. עליו, אבל הוא היחיד שאי אפשר להגיד שמשהו הפעיל אותו. כי המשהו שהפעיל אותו זה הוא. כאילו עלייך, אפשר להגיד, טוב, אז הרצון, נגיד נבע משהו שמפעיל לי את הרצון. אבל אלוהים הוא גם הראשון. הוא אותו משהו הראשון, הוא... אלוהים פירושו הראשון, ואותו ראשון עושה פעולות שנובעים מרצונות. וכשאנחנו חוקרים את הרצון, אצלו אנחנו לא יכולים להגיד שהוא פועל ללא בחירה, כי אצלו אי אפשר להגיד שמישהו אחר מפעיל אותו, כי הוא הראשון. את הבנת את ההבדל בשאלה? יש הבדל בין שאנחנו חוקרים את זה לבין אדם לאלוהים, כי אצלה יש משהו יותר גדול ממנה. אז אפשר להגיד מה מפעיל אותה יותר גדול, אבל אצל אלוהים אין יותר גדול, הוא הראשון. אנחנו אומרים שהוא יצר ללא רצון. הוא יצר את רצונו בלי שיהיה לו רצון. אבל אנחנו לא יכולים להגיד שכפו את זה עליו. כי הוא זה שיצר. כי הוא באמת יצר. עלייך אנחנו יכולים להגיד, טוב, זה לא את יצר, זה מישהו, המציאות יצרה את רצונך. כופה עליה, עלייך. כן, אבל אלוהים... ומי יצר אותו? מה זה אלוהים? אלוהים זה הכוח הראשון. מה זה הכוח הראשון? משהו
משהו הראשון, משהו, ה-X הראשון, החומר הראשון, ההוויה הראשונה, הסיבה הראשונה, המנגנון הדיפולט, הדבר שהוא תמיד קיים. יש שולחן? יש. הוא יכול להיות כאן, יכול לא להיות כאן. זה נקרא אפשרי המציאות. יש אליעד, יכול להיות כאן, יכול להיות כאן. אני מדבר, אני יכול לדבר, אני יכול לדבר אחרת. כל דבר הוא אפשרי. הוא יכול להיות, יכול לא להיות. אבל יש דבר שהוא מחויב. שהוא? מה זאת אומרת מחויב? כל האפשריים האלה הם צורות שונות של משהו שהוא תמיד שנמצא שם. אה? יש כאילו משהו שהוא תמיד שם, שהדברים רק מתחלפים כל הזמן סביבו. כי משהו חייב להיות. עכשיו רגע, רגע, ואז ישאל השואל, מי אמר שמשהו חייב, ואז ישאל השואל, רגע, ואז ישאל השואל, ומי אמר שמשהו חייב להיות, אולי אין זמן, אין בעיה, גם אם אין זמן, אז עדיין יש משהו, אז יש אין זמן, אז יש אין מקום, יש משהו, אז איך מוצאים את המחויב, איך מוצאים את המחויב, את המחויב מוצאים על ידי השלילה, על ידי שאתה אומר, אוקיי, המחויב הוא לא זמן, הוא לא מקום, הוא לא רצון, הוא לא זה, הוא לא אין רצון, הוא לא יש רצון, הוא לא יש תודה, הוא לא אין תודה, הוא לא זה ולא זה ולא זה ולא זה. מה נשאר? דבר שהוא ללא שום הגדרה. הוא המחויב. שום דבר. כן, נגיד נקרא לו גם. ואז רבי נחמן אומר, על ידי התבודדות, מה רבי נחמן מסביר? על ידי התבודדות, שהאדם עושה התבודדות, יושב עם עצמו להבין את עצמו, הוא נכלל במחויב המציאות. זה המושג שנקרא נכלל במחויב. מה הכוונה נכלל במחויב? הופך להיות המחויב. אתה רוצה להפוך להיות אלוהים? תבין מה זה אלוהים. כי את טיפה בתוך הנהר. והסיבה שאת לא חווה את זה, זה כי את לא מבינה מה זה הנהר. אבל אם אתה שולל, אם אתה מתחיל להבין מה זה הנהר, מה זה יש מאחורי הכל, אז אתה מבין שאתה בכלל אחד איתו. אז אתה גם חווה את זה. הבנו? ואז היא תבין שיש לה בחירה על הכל. ואז היא תבין שיש לה בחירה על הכל. ואז, כשאת תגיד את המילה אני, תלוי למי תתכווני. אם תתכווני אני הגוף, אז אין לה בחירה. ואם תתכווני אני אלוהים, יש לך בחירה. תלוי למי תתכווני. לכן רבי נחמן אמר שלעתיד לבוא שיהיה שכל, יתבטא לבחירה, לא יהיה בחירה. הוא אמר, הוא התחייב, אמר, לעתיד לבוא, אם יהיה לך שכל, לא יהיה לך בחירה. הוא אמר, למה יש לך בחירה? כי אין לך שכל. לא, אתה לא מבין. רבי נחמן אמר, יש בחירה, מה? למה לא הפוך? כי אם היה לך שכל, היית מבין שהכל מופעל מאותו כוח, אז איך יכול להיות לך בחירה? אתה בורק במערכת, איך יכול להיות לך בחירה? דווקא בגלל שאין לך בחירה, יש לך בחירה. לא, אבל למה? כי אם אתה מתבטא לגמרי, אז מהנקודת התחלה יש לך בחירה, זה נכון. תלוי מאיפה מסתכלים. כי רבי נחמן אמר, לי יש בחירה. רבי נחמן אמר לכם אין בחירה, לי יש בחירה, מה זאת אומרת? כי אני חי בתודעה שאני בוחר. לכולם יש בחירה, שאלה באיזה תודעה אתה. ככל שאתה מבין את זה שאתה כלום, ככה יש לך את הבחירה. לא, למה לא? אני מתקן אותך, אמרת, ככל שאתה מבין, זה לא במוחלטות. ככל שאתה מבין זה כאילו עם דרגות, אין בזה דרגות. או שהבנת שאתה כלום ויש לך בחירה, מהצד של הכלום, או שלא הבנת שאתה כלום, ואז אין לך בחירה. לא ככל שאתה יותר מבין, אין בזה ככל. מה זה ככל? או שאתה עדיין הדמות הזאת, או שאתה הראשון. אין פה ככל שאני מבין יותר, או שהבנת או שלא הבנת. אוקיי. אם הבן אדם מבין את תפסותו, אז הוא באמת. למה את תפסותו? מבין את גדולתו. מבין את גדולתו. לא, זה לא אסתיקה לזה בלשון האמת. אנשים חושבים שלהיות כלום זה ביזוי, זה הכבוד. לא, אבל זאת אותו במובן הטוב של האמת. כן. לא זאת אותו במובן שהוא אפס. נכון, נכון. כן, שאלה. השאלה צריכה להיות פה. לא. אני אסביר לך, אגיד לך למה, כי אם הן ממש מציקות, לא צריך אפילו לרשום אותן. זה נכון. אבל בוא נתקדם, כן. חשבתי ככה היה לנו בלאגן בעבודה בגלל זה, למה להביא ילדים לעולם? כן, אני בעד. אוקיי, כן. מה אתה אומר? מה אתה חושב? אתה רוצה לדבר על זה? לא, כן. למה להביא? אני שמעתי טיעונים שאומרים שזה הטבע, ככה הטבע דוחף אותנו, ככה הטבע שומר על עצמו, או כל מיני דברים. הטיעונים האלה בעצם אומרים שאין לך בחירה. כן. אז מזה אין שאלה בכלל למה להביא. כשאתה שואל למה להביא, פירושו שיש לנו בחירה. תתרכז איתי טוב זו. אותם אנשים שאומרים, תקשיב, זה הטבע, יש רק שתי אפשרויות. אין שאלה בחירה. אז אין שאלה בכלל.
אבל הם שקרנים, כי הם לא באמת חושבים שאין להם בחירה. מישהו באמת חושב, מישהו באמת חושב שהטבע דוחף אותו להביא ילדים. הוא בוחר מתי, מי, איך, למה, כמה. אז אם זה היה הטבע, היית הכל לא מביא ילדים. זה לא נכון, זה לא הטבע. אתה עדיין שולט. ויש כאלה שבוחרים לא להביא ילדים, אז איך הטבע לא דחף אותם? אז זה לא נכון. הלאה. החשיבה שהטבע דוחף אותך. לא, ברור, אני רוצה לשמוע את ה... למה אנשים יפים ילדים בפשיטות? למה אנשים אוכלים? למה אנשים עושים פעולות? כי זה גורם להם להרגיש יותר טוב. זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי להם, זה נותן להם תחושה של משמעות. מעסיק אותם עוד יותר. בפשיטות, בן אדם מביא ילד, למה מביא ילד? זה גורם, אתה שואל אותו, זה גורם לך להרגיש יותר טוב או פחות טוב? אז תמיד זה גורם לך להרגיש יותר טוב. זהו. לא, אבל ככה, כי הטבע... יש לו בחירה, אבל... לא, תשאל אותו, יש לך בחירה? אתה שואל את הבן אדם, אז יש לך בחירה? אין לי. הוא באמת חושב שאין לו? לא. אז גמרנו. אם אין לו, רגע, נגיד שאומר לך, אין לי בחירה. אז אם אין לך בחירה, אז איך הטבע דוחף אותך? למה דווקא עם זאתי? למה דווקא ביום כזה וכזה? למה דווקא ככה? הטבע דוחף אותך דווקא בכתובת מסוימת, בשעה מסוימת. כן, זה משהו. לא, אבל זה לא נכון. מה הטבע דוחף אותך? נגיד, אתה יכול להגיד, נגיד בעלי חיים, אתה יכול להגיד כל הזמן שאפשר הם מתרבים. אבל בן אדם זה לא ככה, זה לא נכון עובדתית. למה אנשים מביאים ילדים? הרבה סיבות. נו, רוצים לדבר על זה או משהו אחר, אה? למה מביאים? כי גם יש את הנושא הביולוגי הבהמתי השורשי. לא, השאלה, אבל יש לך בחירה אם להקשיב לו או לא. גם. את יכולה נגיד להיות רקדנית, זאת אומרת שאת חייבת להיות רקדנית? לא, נכון? את יכולה לעבוד בניקיונות, זאת אומרת שאת חייבת לעבוד בניקיונות? כן, אבל אנחנו בדי מתנהלים כמו עדר, אם ההוא מביא ילד. אבל אתה בוחר, אז זה כבר לא ביולוגי. אבל יש לי את המנגנון הזה של... אבל יש לך בחירה. אבל יש לך בחירה. יש לך בחירה. אני רוצה לשאול אותה, למה זה חשוב? למה חשוב? לא חשוב לך ספציפית, למה את חושבת שחשוב לאנשים להגיע? כדי להגדיל את העני שלהם. כי זה כבר לא אני אדם, אני שלומי, אני הראלה, זה יש לי את הבת שלי שירית ומיכל וגלית, ועכשיו אני גדולה. למה, את התשובה האמיתית, זה פשוט די ביותר גדול, זה הכל. זה נכון, בפשיטות. או צורכי הישרדות, או כל מיני כאלה. למה פעם היו מביאים ילדים? כצורך הישרדותי. גם אם זה הישרדות, אבל פעם זה היה אותו פורמה להישרדות. כילד, הוא כל כך עבודה. הישרדותי זה לא בבחירה. כשאתה אומר הישרדותי זה... כי אתה בוחר, אתה רוצה שיהיה תוכל לשרוד. לא, אם אתה אומר הישרדותי, אז אתה אומר כאילו הטבע הזה עושה את זה ככה. כל דבר, הטבע גורם לי... כל דבר, אתה יכול להגיד אם לראות שהיא בוחרת בגלל שהיא רוצה ככה. בפשיטות, אפשר להביא ילדים כמו שעושים כל פעולה אחרת, זה לא נגד ילדים. אתה יכול להביא ילדים בדיוק כמו שאתה יכול להכין שניצל. למה שאתה הכין שניצל? אתה רוצה להכין שניצל. מה זה שונה? מה זה שונה? לא שונה. למה זה לא שונה? השאלה אם אתה רוצה, אתה רוצה. תביא, לא רוצה, אל תביא. לא, זו שאלה יותר משמעותית. השאלה מה האמת? זה משהו לכל החיים, אם אחרי שניצל אכלתי אותו נגמר. גם ילד זה נגמר, גם ילד אתה יכול... אבל התפיסה שלה מתיורדת, זה ארוך. בסדר, אז יש לך בחירה. יש לך בחירה. הלאה, נושא. כן. אני רוצה שתחדד את הנושא של, אם אתה רוצה לדבר על זה, של האינטואיציות, ולהקשיב לאינטואיציה, או לא להקשיב לה. דעת ונגד. באנשים שחיים ומרגישים חזק, ושחיים שקרים את עצמם, האם להקשיב לתחושות בטן כן או לא? בדיוק. ושחוזרות על עצמה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואחרי זה בן אדם אומר, איזה טיפש הייתי שלא הקשבתי. או, איזה טיפש הייתי שחשבתי שאני צריך להקשיב. גם, אוקיי, שני הצדדים. כן, אז התשובה היא פשוטה. אופה, סליחה, מה השאלה? לגבי להקשיב לתחושות בטן. מה זה אינטואיציה? סימנים בדרך. לא, אנחנו לא מה זה אינטואיציה. הוא אומר, הבן אדם יש לו תחושה שהוא צריך לעשות משהו, להקשיב לתחושה הזאת או לא. או לא לעשות משהו. אז זה ההגדרה שלי? כן, זה אותו דבר. האם להקשיב לתחושות בטן שלך כן או לא? לא, אנחנו לא מתעסקים עכשיו במה זה אינטואיציה. אבל יש לי לדעת מה צריך לדעת מה מדברים. לא, בעיקרון, נגיד שיש לך תחושה שאומרת לך שאתה צריך לעבור דירה, להקשיב לה או לא להקשיב לה. אוקיי. תחושה כזאת. כל בוקר אתה רואה את השכנה, לא יודעת, כל יום אתה רואה משהו שחוזר על עצמו, ואתה אומר, רגע, זה סימן למשהו. נגיד לדוע, כל יום שאתה ברחוב אתה פוגש מישהו, מה זה אומר לך? אז אתה צריך לזה? אז אין לנו מה זה אינטואיציה. לא, לא, זה לא קשור שם לאינטואיציה. ויש לך תחושה לגבי זה. לדעת הדוגמאות, זה תחושה. לא אכפת, לא אכפת לנו מה זה אינטואיציה. בפשיטות, בן אדם הולך ברחוב, קורה לו משהו, האם הוא צריך לבדוק למה זה קרה לו, כן או לא.
כל שכן כשהוא יש לו בראש משהו שמרמז לו שאולי יש פה משהו, כאילו כל פעם שהוא נוסע, נגיד בן אדם רוצה לנסוע לאיזה אירוע, יש לו פתאום תאונה. סתם, צריך לשאול. הוא חושב את המטוס, את האוטובוס, קורה וזה, ואז הסתבר שבאמת המטוס. עכשיו יש רק שתי אפשרויות. או שלאירועים יש משמעות, או שאין להם משמעות. נכון? או שלחלק יש ולחלק אין, נגיד, נכון? עכשיו, אם, בוא נלך מבחינה אובייקטיבית. אם לאירועים אין שום משמעות, אז לא צריך לבדוק שום דבר. אז זה מה שקורה, ככה לא שנייה, אם אין, לא, אנשים בודקים פעם, בודקים פעם, לא. גם אם אין משמעות. בן אדם מפסיד כסף בבורסה, הוא בודק למה הוא הפסיד. כן. אם אין משמעות, למה אתה בודק? יש משמעות. יש משמעות. אבל הוא לא בודק כל דבר, אם הוא מאבד שקל, הוא גם עושה תחקיר למה הוא איבד. לא, אז יש משמעות, למה לא בדקת? עוד פעם, אם יש כבר שרי המשמעות, או שיש משמעות לכל דבר, או שאין שום משמעות לשום דבר, או שלחלק יש ולחלק אין, בסדר? עכשיו, ברמה הלוגית אפשר להוכיח שזה או שיש או שאין, אבל לא נוכיח. בוא נזרום על שלוש אפשרויות. אם אין שום משמעות לשום דבר מבחינה אובייקטיבית, אם הכל אקראי, אם כל המציאות הזאת זה רצף אקראי של אירועים, אז אין שום טעם לבדוק. לא רק שאין שום טעם לבדוק, אלא שאם אתה בודק, אתה דופק את עצמך. כי אתה משקר את עצמך, אתה מייחס משמעות לדברים לא משמעותיים. אתה סתם דופק את עצמך, אתה משקר. אתה חי במציאות אקראית, ואתה מייחס לפרשנויות שהן מיותרות. עכשיו, אם לכל דבר בעולם יש משמעות, ויש איזה כוח שמתכנן כל פרט ופרט ומחליט מה יעמוד, איפה וכל דבר, זה אומר שצריך לבדוק כל דבר. לא רק הדברים. כל דבר זה כל דבר, כאילו ממש כל דבר. רבי נחמן אומר, צדיק אמיתי בודק, למה לאריה יש ככה אצבעות ולזבוב יש ככה אצבעות, ולמה לאריה הזה יש אצבעות בצורה כזאת ולאריה השני יש אצבעות בצורה כזאת. כל דבר בודק. אוקיי? תתי, כל דבר בודק. ויש אפשרות, כן, כל דבר בודק. כל דבר בודק. למה אבן עומדת בצורה כזאת? למה יש אבן בצורה כזאת ולכן בצורה אחרת? כל דבר בדבר בודק. לא סתם רק אם קרה איזה רעידת אדמה, למה היה רעידת אדמה? כל דבר בודק, למה? הוא הולך ברחוב והגרגיר, למה נפל לי הגרגיר מול העיניים? מה הסיבה? אבל אני מדברת על משהו קצת שונה. לבן אדם יש תחושה חזקה בנוגע למשהו ספציפי. לא לבדוק כל דבר למה, שזה בסדר. אז אני עונה לך את התשובה. זה משהו אחר. אני מדברת על תחושה מאוד חזקה שמנחה את הבן אדם. אז אני עונה לך תשובה. התחושה לא מעניינת אף אחד. יש רק שתי אפשרויות. או שלאירועים במציאות יש משמעות, או שאין משמעות. אם לאירועים במציאות אין משמעות, יש משמעות לתחושה? לא. אני אישית אגיד לי. אם לאירועים, כל המציאות הזאת זה רצף אקראי של אירועים לאנדרלמוסיה, רגע, שנייה. אם כל המציאות הזאת זה רצף אקראי של אירועים שמתרחשים באנדרלמוסיה מוחלטת, האם יש משמעות לתחושה חזקה מאוד? לא, כי התחושה היא גם כסתם אירוע אקראי. אז יפה, אז הבנו עכשיו. ואם כל אירוע ואירוע בעולם יש לו שכל מתוכנן, מדויק וכו' וכו', אז לא רק שצריך להקשיב לתחושה, אלא שצריך תמיד לבדוק. נכון, אז עד כאן הבנו. עכשיו צריך לשאול, עכשיו, ויכול להיות שחלק יש סיבה וחלק זה סתם אקראי. עכשיו, אז איך אנחנו עונים לשאלה? עכשיו, אז מה הייתה השאלה? האם להקשיב לתחושה או לא? עכשיו, בוא נגיד שיש לך, נגיד דוגמה, נגיד שקרה עכשיו משהו, יש לך תחושת בטן מאוד חזקה לבדוק אותו. עכשיו, האפשרות שאומרת שהכל אקראי, אומרת שאין שום משמעות לתחושת בטן. האפשרות שאומרת שהכל סיבתי, הכל סיבתי פירושו שהכל גם אותה חוכמה. לא שמשהו אחד יותר חכם או משהו אחר, כי אם הכל סיבתי והכל מתוכנן, אז כל דבר יש לו איזה שכל גדול. זה לא שחלק יותר חלק. זה לא יכול להיות חלק. שנייה. מהצד שהכל מתוכנן, אז גם כן אין שום משמעות לתחושה. כי צריך לבדוק הכל. כי הבדיקה, שאת אומרת, יש לי תחושה לבדוק, את בעצם אומרת, אני מניחה שבמציאות יש חוכמה. נכון? יש איזה משהו, זה לא סתם, יש משהו. עכשיו, אז אם נאמר שזה אקראי, אין משמעות לתחושה. אם נאמר, לא, מה פתאום, זה לא אקראי, יש פה שכל. אז אם יש שכל אחד שמחליט את הכל, אז בכל דבר יש שכל, צריך לבדוק הכל, גם כן יש שום משמעות לתחושה. מה המשמעות של התחושה? בכל דבר יש שכל, תבדוק הכל. עכשיו, אלא מה? שיכול להיות, אתה אומר לו, אולי זה אקראי וזה יש בו שכל. כן. עכשיו, זה בסדר גמור. עכשיו, איך נדע? מאוד יכול להיות שיש לך תחושה. בוא נגיד שחלק מהמציאות זה אקראי וחלק זה סיבתי. בסדר? אני חלק מתוכן וחלק לא. עכשיו, מאוד יכול להיות שלך יש תחושת בטן לבדוק דווקא אירוע שהוא אקראי. יכול להיות.
יכול להיות שלך יש, יכול להיות שיש לך, נגיד, לבן אדם, תחושת בטן מאוד חזקה לבדוק, אבל במקרה הוא החליט לבדוק את הצד האקראי. אוקיי. לכן, איך נדע האם לבדוק או לא לבדוק, או ויכול להיות מצד שני שדבר שהוא אומר, עזוב, זה אני מרגיש שאני לא צריך לבדוק אותו, זה דווקא דבר שהכי מתכננים לו שהוא צריך לבדוק אותו. אוקיי. אז איך נדע? איך נדע? לכן אנחנו מבינים שהשאלה היא לא מה תחושת בטן, כי היא לא מעניינת אף אחד. בן אדם שיש לו אירוע, הוא צריך לשאול את עצמו, האם האירוע זה אירוע סיבתי, חכם, או אירוע אקראי? אם הוא אקראי, ברמת האירוע, שנייה, לא. אנחנו בדרך החשיבה, לא אכפת, יכול להיות שאי אפשר לגלות. ואי אפשר לגלות את זה, ולכן נדפקת ואין תשובה, בסדר? אבל אני אומר על הדרך חשיבה. לכן כל דבר מהדבר שקורה לבן אדם, אדם צריך לשאול את עצמו על הכל, לא רק על מה שיש לו תחושת בטן, מאוד חזקה. סתם, עבר לדו פרפר, הוא צריך לשאול את עצמו רגע. האם האירוע הזה סיבתי או לא סיבתי? אם הוא סיבתי, אני צריך לבדוק אותו. ואם הוא לא סיבתי, אז אני לא צריך לבדוק אותו, וזה לא משנה אם יש לי תחושה או אין לי תחושה. את הבנת? מה הבנת? הבנתי שאם הכל אקראי, אז אני צריך לבדוק את התחושה החזקה, היא סך הכל אקראית, ואז אין לי שאלה בכלל. עכשיו, אם התחושה... וגם אם את בודקת, זה גם אקראי, וגם אם את לא בודקת, זה גם אקראי. בהנחה שזה אקראי, כן. עכשיו, אם כל דבר יש לו סיבה, אז התחושה החזקה היא סיבתית כמו תחושה חלשה או כל דבר אחר, ואז צריך לבדוק כל דבר לפי שכל אחד. כל דבר זה כל דבר. כל דבר. כאילו תקלטי כל דבר, זאת אומרת, נגיד שעכשיו יש פה ספה, יש בה קמטים מאחורה, ונגיד שאני אשאל, יש בזה כימות מסוים, למה יש את הכימות הזה? אני אמרתי שזה אפשרי. אל תקפצי לי כזה, ואם תעשה את זה תשתגע, ולכן אל תעשה את זה, בסדר, זה לא השאלה. השאלה היא אם הכל באמת מתוכנן בחוכמה נפלאה, אם נגיד עכשיו היה פה איזה, פתאום מלאכים מדברים איתך, היה זה היית מתעניינת בהם? כן, אבל כי את אומרת, ברור, יש פה קרה איזה אירוע שצריך לחקור אותו. אבל גם הקמת בספה הוא אירוע שצריך לחקור אותו. מי שעשה את זה, עשה את זה, מה ההבדל? אני דבר רצינות. מי ששלח את המלאכים האלה לדבר איתך, הוא שלח עכשיו את הספה הזאת להתקמת בצורה מסוימת. מה ההבדל? למה? כי זה בצורה כזו, בצורה אחרת? לא, זה עניין של גירוי חדש, עם מלאכים, אני לא רואה כל רגע. אבל פעם אחת התבוננת בכימותים שיש בספה? לא. לא יודעת, פעם אחת כאילו, בוא ננסה להבין מה זה אומר. ספות ראיתי הרבה, אז אני כבר לא... אם עכשיו נגיד אומרים חייזרים, נגיד חייזרים, והם לא דוברים את השפה האנגלית כמו בסרטים. אוקיי? והם לא דוברים שום שפה. אנשים היו יושבים לחקור. נכון? מה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה? אז למה אנשים יושבים לחקור? מה אומר הכימותים בשפה? מה ההבדל? הרי אותו כוח שמביא את החייזרים, הוא עושה עכשיו שיהיה פה כימות בשפה. כי פה הם חושבים שהשפה... כי אתה רגיל לזה. כי השפה, אני חושב שהם חושבים שזה אקראי, והחייזרים זה מכוון. אבל זה לא נכון, כי זה אותו כוח אחד. מי שעכשיו, אם עכשיו היה פה חייזרים, אז היינו חוקרים אותם. אבל מי שעושה עכשיו שיהיה פה חייזרים, הוא עושה שעכשיו יהיה פה כימות בשפה, זה אותו אחד. הוא עושה פה צורה אחת, ופה צורה אחרת. אז לא, אבל הצורה הזאת זה חכם, הצורה הזאת זה טיפש. אם הוא חכם, אז הוא את הכל עושה חכם. הוא הכל מתכנן. ואם הוא סתם טיפש, אז גם סתם עשה לך פה חייזרים. מה אתה חוקר אותם? מה אכפת לך? אלא מה? אתה אומר לא, אולי הוא עושה דברים לפעמים חכמים, ולפעמים הוא עושה דברים שלא צריך לחקור אותם. בסדר, אבל צריך לחקור מה האמת. אז רגע, תמשיך את מה שאמרנו. אם זה אקראי... אם זה אקראי, אז הכל אקראי. כבר אמרנו, אוקיי, אז אין סיבה לשאול ואין סיבה לחקור. אם יש לך ממש תחושת בטח חזקה... אז זה גם אקראי. אין לך תחושת בטח חזקה. ואם זה סיבתי, אז לבדוק את כל הסיבות, כי כל הסיבות הן מאותו הכוח. לא את כל הסיבות, כל האירועים. כל האירועים. כאילו, בדיוק כמו שאני רואה ישויות, או אז זה מדהים כמו שאני רואה את הטלוויזיה עומדת כל הקיר. נכון, מה זה אומר לי? נכון. אוקיי. עכשיו, ייתכן שיש דברים שאני כן צריכה לייחס להם משמעות, ודברים שאני פחות. עכשיו, טוב, כן, אני מוכן לקחת את האופציה. עכשיו, לא, אותי לשאלה, אם בכלל יש משמעות למשהו. לא, רגע, שנייה. עכשיו, ייתכן שיש חלק, יש חלק לא. עכשיו, השאלה היא, כשיש לי תחושת בטן, האם היא במקרה מקווננת לדברים שצריך לבדוק אותם? ככל שתחושת הבטן מקולקלת, במקרה אתה בודק את מה שאתה לא צריך לבדוק. על הקראי, ולא דווקא נכון. נכון. אולי. ולכן, במקום לבדוק מה זה אומר לי, צריך לבדוק האם זה אומר לי. נכון? כשיש לך תחושת בטן, מאוד חזקה לבדוק משהו. עד שאתה שואל מה זה אומר לי,
תשאל, האם זה אומר לי? אולי זה אקראי, אולי זה סיבתי. אם תגיע למסקנה שזה סיבתי, אז תשאל, אוקיי, אז למה, מה זה אומר לי? ואם תגיע למסקנה שזה אקראי, אז זה לא אומר לי כלום. אבל זה בודקים לפני שבודקים מה זה אומר לי. קודם כל, האם זה אומר לי? אחרת אתה סתם טיפש. וכולם דרך אגב טועים בזה, כי כל אחד ואחד יש לו בחיים דברים שהוא בודק אותם, דברים שהוא לא בודק אותם. נגיד, בן אדם נגיד יוצא לדייט ולא הסכימו, אז הוא בודק. אז לפעמים הוא בודק, למה? לפעמים הוא אומר, לא בא לי לבדוק. נגיד שהוא הולך לראיון עבודה ולא קיבלו אותו, אז לפעמים הוא בודק. בסדר, נגיד בן אדם, לא, אז אם תרצה נעבור נושא. עכשיו, נגיד בן אדם נגיד הולך לראיון עבודה ולא קיבלו אותו, אז לפעמים הוא, רגע, למה לא קיבלו אותי? מה אמרתי? למה אמרתי? מישהו אומר, עזוב, לא אכפת לי. כל בן אדם הוא לפעמים בודק, לפעמים לא בודק. אבל רגע, אם הכל אקראי, אז למה אתה בודק? מה אכפת לך? מה עזין לך? קיבלו, לא קיבלו, מה עזין לך? ואם זה לא אקראי, אז כל דבר תבדוק. מה זה מרמז לך? מה זה אומר לך? למה אתה בודק חלק חלק? בן אדם שלא רוצה לסבול, צריך להבין את חוקי המציאות. אם המציאות הזאת היא אקראית, ואתה חופר לעצמך ושואל למה דברים קרו לי, אתה סובל. בהנחה שהכל אקראי, ואתה שואל את עצמך, למה קרה לי? אז אתה טיפש. למה אתה שומע אכפת לך? זה אקראי בכלל. אתה סתם מבזבז משאבים, אתה חופר לעצמך למה זה קרה, למה זה קרה, ואין לזה שום משמעות, שום סיבה, שום תכנון, שום שכל, ואתה סתם מבלבל למה זה קרה. אוקיי, ואם משתכלים? עכשיו, בהנחה שכל דבר קורה עם סיבה, ואתה לא חוקר, אז אתה גם טיפש. כי יש סיבה, רצו לרמוז לך משהו, לא סתם קרה לך. שלחת ברחוב וראית מולך עמוד, לא סתם ראית את העמוד. תגיד עכשיו, תסתכלו, שם יש שם השתקפות על המראה של התמונה. לא, למה יש שם השתקפות? מה זה אומר? אני במקרה מבין את השכל של מה שזה אומר. תראה, נעשה חידון, מה זה אומר ההשתקפות שיש על התמונה, של התמונה על המראה. אבל תבינו, עכשיו, אם זה סיבתי, לא, כי יש בזה שכל. אני בטוח. מה התהליך הזה אומר? מה זה אומר לדוגמה? שיכול להיות תמונה שהיא לא קיימת. יש תמונה או אין תמונה? גם יש וגם אין. זאת אומרת שיכול להיות שעד זה השתקפות של משהו ששם בכלל. את כאילו בכלל נמצאת בחוץ, ורק את משתקפת, כאילו יש, אתה כאילו מה שיכול להחזיק, כמו אלה שנגיד מצלמים את עצמם עם השמש, שמחזיקים כזה את השמש, וכאילו, אבל הוא לא מחזיק את השמש. אין, לא מחזיק את השמש, אבל זה כאילו החזיק את השמש. זה הנושא של השתקפות. אנחנו זה כאילו השתקפות של משהו אחר בכלל. אבל לא משנה, אבל הנושא פשוט. אם העולם הזה הוא אקראי, ואתה הולך ברחוב ומישהו נכנס בך ואתה שואל, למה הוא נכנס בי? מה עשיתי? איך עשיתי? אז אתה טיפש, כי זה אקראי, למה אתה משואל בכלל? אוקיי. ואם כל דבר פה הוא סיבתי וכל דבר יש בו חוכמה ושכל וזה וזה, ואתה לא שואל, אז אתה גם טיפש. כי בכל דבר יש פה שכל, זה יש לך הוצאות ומלא שכל בכל דבר ואתה לא לוקח אותו, אז אתה גם טיפש. ואם חלק יש שכל וחלק אין שכל, במקרה אתה חוקר את החלק האקראי, אז אתה גם טיפש. ואם אתה לא חוקר את החלק... על ידי שמה עושים? ששואלים ברמת האירוע הבודד, האם זה אקראי או סיבתי. הבנו את הנקודה? נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. תודה. אז בוא נמשיך. שאלה. טוב. האדם מחפש משמעות. אוקיי? דיברנו על זה בעבר, אבל זה עדיין לא... לא נפל. לא נפל. לא התבהר. אז הוא מחפש את זה באמצעות דברים חיצוניים. אוקיי? זה עבודה... הוא מחפש למלא את המשמעות שלו באמצעות דברים חיצוניים. כן, חיצוניים, ילדים, מה שיש לא מגיד בעצם. וכו'. מבין שזה לא זה, חוקר, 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 מבין שזה לא זה. מבין שזה לא נותן לך משמעות. נכון. אוקיי. ולפי מה שאתה אומר בעצם, ברגע שאני מבינה שאני חלק מהשלם, חלק מהכל, אז הגעתי להבנה. אז הגעתי. משהו כזה. אוקיי. אז איך אני מתחילה? אני טוען, אוקיי, אני טוען, כן. רגע, אז מה השאלה לבדך? זה אני שואלת. אז אני אומרת, איך אני מתחילה איזשהו תהליך? אז אני אתן לך. אני לא יושבת בתוך הגוף הזה, וממשיכה לחפור כי זה... זה ממשיך, כן? זה לא... אני כל הזמן... איך את יוצאת מהלופ? כן, אני יוצאת מהלופ של החיצוני, כאילו... הנה, בעבודה שלי שכל כך רציתי תפקיד, וזה יש לי את המשרד, והשבת ומסתכלת על זה, מסתכלת על החזרה, מדבר לי לרמפה.
כן, אז אני רוצה לחדד. טוב, היא שאלה איך יוצאים מהלופ, היא אמרה משהו פשוט, אמרה בן אדם מחפש משמעות. אני אחדד, זה לא בן אדם מחפש משמעות, זה בן אדם מחפש להרגיש טוב, המשמעות גורמת לו להרגיש טוב. וואו, תירוץ לא... אתה לא מחפש משמעות, הדבר האחרון שאכפת לך זה מה המשמעות. פשוט רוצה להרגיש טוב. אני מחפש משמעות ללמה אני פה, כן? לא, את לא אכפת לך למה את פה. מחפשת להרגיש טוב. למה אכפת לך? כי זה גורם לך להרגיש טוב. ואם אני ארגיש טוב זה הספיק לי? כן. כן. לא? אם תרגישי טוב, מה אכפת לך מה המשמעות? אם באמת תרגישי טוב. אם הייתי נותן לך זריקה, שכשיש לך אותה, תמיד טוב לך. אכפת לך מה המשמעות? זה. אה? זאת אומרת שמה שאני מחפש את זה להרגיש טוב. נכון. ובן אדם, בשביל להרגיש טוב, מחפש מה המשמעות. למה זה קורה? לא, הוא מחפש משמעויות. אם זה משמעותי, זה עושה לי טוב. מחפש משמעות. בכל מקרה... אם אדם מחפש משמעות, זה מה שלא מרגיש טוב. נכון? אלוהים, לא מחפש את המשמעות. תירוץ לרוץ. לכן, בהמשך של הנושא של הסימנים בדרך, בן אדם שהוא אלוהים, לא אכפת לו מה המשמעות. כי אם אתה אלוהים, אתה בודק מה המשמעות של מה שעשית, הרי מה אתה עשית, מה אתה מחפש, מה רמזת לעצמך. אבל כן, אם אתה אלוהים, אתה מחפש מה אתה רמזת לעצמך. אתה מסתכל על עצמך, מה השכל שלי אומר לי. לא משנה, זה נושא אחר. בכל מקרה, ככה, בן אדם מחפש משמעות, ואז הוא מנסה לאחז בדברים משמעותיים. עבודה וכו' וכו', בסדר? קריירה, וזה לא עובד לו. אז הוא רץ מבור אחד לבור אחר, וזה לא עובד לו וכו' וכו'. עכשיו, מה אני מסביר? אני אומר, במקום לרוץ אחרי המשמעות, תנסה להבין את המשמעות. להבין את המשמעות או להבין מי, מה יהיה משמעות? להבין את המשמעות, להבין את המשמעות של העולם. לא מה אני עושה פה. מה העולם הזה עושה פה? למה יש עולם? למה יש אירועים? למה יש מציאות? אבל הנקודה זה חשיבה אחרת. במקום לחשוב אני, מה אני עושה, למה אני? לא, לא, מה זה מה אני? אני חלק משהו אחר. למה המשהו הזה קיים בכלל? למה המציאות קיימת? למה הזמן קיים? למה המקום קיים? זה בעצם עונה לי על השאלה שאני שלך. מי אני? זה חלק מה... בעצם, כשאני שואל מי אני, אוקיי, אמרת מי אני? אז בעצם, כשאני הגעתי למי אני, זה בסופו של דבר חלק ממקום וזמן. אני זה צורה של משהו. נכון. אז מה זה המשהו הזה שאני צורה שלו? לך צעד אחד אחורה. עכשיו, ההבנה של המשמעות הכללית של העולם היא זו שנותנת לך את המשמעות. היא המשמעות. אתה לא צריכה, אם הבנת מה המשמעות שבשבילה יש עולם, את לא צריכה לשאול אחר כך מה המשמעות שלי. כי הבנת כבר מה המשמעות הכללית. כאילו, אם הצלחת להבין את הכללי, הבנת את הכל. וכבר גם קיבלת את המשמעות. זאת אומרת, זה לא רק שהבנת, עכשיו את צריכה להתאמץ להשיג את זה. כאילו, זה לא משמעות החיים זה להביא ילדים, ואז מביאים ילדים. זה לא, כאילו, תביני ואז תשיגי. אם תביני מה המשמעות של העולם, לא תצטרכי עכשיו להתאמץ להשיג אותה. כי כבר יש לך אותה. ההבנה של משמעות העולם היא נותנת לך את הכל. ואיך? אז מה המשמעות של העולם? רגע, שנייה. איך לצאת מהלופ של המרדף הרגיל? על ידי שימוש בשכל, על ידי שבן אדם אמיתי. אם בן אדם... למה בן אדם עושה טעויות? כולם משתמש בשכל, כי הוא משקר את עצמו. אומר, כן, נכון שהבנתי את מה שאליעד אמר, אבל אם אני אעשה את זה, אולי יהיה לי טוב. הוא משקר את עצמו. בן אדם שהוא איש אמת, אומר, הוא מבין שאין שום אפשרות בעולם שתבין מה משמעותך אם לא תבין מה משמעות החיים בכלל. אתה לא יכול להבין מה משמעותך אם אתה לא מבין מה משמעות החיים. נכון? עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז לא שייך לחפש מה המשמעות שלך אם אתה לא מבין מה המשמעות של העולם בכלל. כן, אבל אנשים חושבים שאם הם יבינו את המשמעות הקטנה, הם יבינו את המשמעות הגדולה. איך אבל אתה יכול להבין את הקטנה? אם אתה נכנס למקום עבודה, ואין לך מושג מה העסק עושה בכלל, אין לך מושג בכלל מה עושים כאן בחברה הזו, מה מוכרים, מה מייצרים, אתה יכול להבין מה התפקיד שלך? לא. אין לך מושג מה עושים שם. אתה לא יודע כלום, יכול להיות שזה בכלל מוכרים חלליות, ויכול להיות שמשהו אחר. אין לך מושג מה עושים, יכול להיות בכלל זה מתקן לחיסול אנשים. אין לך מושג מה עושים שם. אתה יכול לשאול מה התפקיד שלי? קודם כל תשאל מה עושים כאן. נכון? אין, אתה לא באמת יכול להבין מה אתה צריך לעשות כאן אם אתה לא מבין מה עושים כאן. אוקיי, אז זה מוביל לשאלה, מה אנחנו עושים כאן? רגע, הרעיון הוא פשוט על ידי השאלה. תמיד אתה שואל איך למצוא את התשובה, על ידי שאתה שואל את השאלות הנכונות. אם בן אדם קם בבוקר, ובמקום לשאול את עצמו איך אני יכול להיות מאושר, שואל את עצמו למה העולם קיים, בסוף הוא ימצא את התשובה. ואם הוא ממשיך לחפור, טוב, מה אני צריך לעשות עכשיו, מה אני צריך לעשות עכשיו, אז הוא לא ימצא. הוא צריך להבין.
עד שאני רוצה להיות מאושר, אני צריך להבין מה קורה כאן בכלל. מה זה העולם הזה? מה העניין? זה עשיתי מאוד מורכבת. אה? אתם חושבים שואלים את זה עשרות שנים, לא מגיעים? לא שואלים. תראי לי אחד ששאל ולא הגיע. את לא יכולה לראות באמת. את שאלת ולא הגעת. תביני, אם בן אדם... בואי נשאל את זה אחר, בואי נשאל. מלא אנשים שואלים ולא מגיעים, אבל הם לא שואלים רק את זה. אם אתה שואל את זה ועוד שאלות, זה אומר שלא הבנת מה השאלה. אז אני צריכה להתמגן על את השאלה הזאת? לא. את צריכה להגיע להבנה שהיא תמקד אותך רק בשאלה הזאת. אם יש עוד משהו, אם יש לך בעולם עוד שאלה שמציקה לחוץ מלמה העולם קיים, זאת אומרת שעוד לא הבנת שזה השאלה בכלל. אם בן אדם נגיד חצי יום שואל למה העולם קיים וחצי יום שואל איך אני יכול להיות מאושר, נגיד, אז הוא עוד לא הבין מה, אז הוא מזגזג, המוח שלו לא מרוכז פה ולא מרוכז פה, ואז הוא לא מוצא לא פה ולא פה. לכן לפני שאתה שואל שאלה, צריך לשאול האם השאלה בכלל נכונה. יש הרי רק שתי אפשרויות, יש עוד פעם נלך לשלוש אפשרויות. אפשרות אחת, נגיד שניקח שתי שאלות, נגיד בינם כמה בוקר יש לו שתי שאלות אפשריות. אפשרות אחת איך ליהנות, שאלה אחת שהוא יכול לשאול את עצמו זה איך ליהנות. השאלה השנייה שהוא יכול לשאול את עצמו זה למה העולם קיים. יש לו נגיד שתי אפשרויות לשאול. עכשיו יש רק יש שלוש אפשרויות. או שהוא צריך לשאול רק איך אני יכול ליהנות ולא אמור ליהנותו למה העולם קיים. או שהוא צריך לשאול רק למה עולם קיים ולא אמור ליהנות, איך הוא ליהנות. אפשרות שלישית שהוא צריך לשאול חצי חצי. עכשיו, לפני שאתה מתחיל לשאול את השאלות, תשאל את עצמך מה אני צריך לשאול. כי אם אתה צריך לשאול רק שאלה אחת, ואתה פשוט מבזבז משאבים לשאול את החצי השני, אז אתה לא תמצא את התשובה. אם אתה צריך, בן אדם, אני טוען שבן אדם כדי למצוא תשובה, הוא צריך באמת לשאול את השאלה. כדי לקבל משהו, אתה באמת צריך לרצות אותו. לשאול, פירושו לרצות לקבל תשובה. אבל אם אתה אומר, אני מאוד רוצה לדעת למה העולם קיים, אבל אני גם, שאני שואל הרי למה הוא קיים, אני מאוד רוצה, אבל אני גם מאוד רוצה שיסדרו לי פה איזה משהו ב... אז אתה לא באמת רוצה. אתה לא באמת רוצה את הדבר. אתה רוצה, אבל אתה גם רוצה עוד משהו. אז אל תתפלא שאתה לא מקבל. זה דבר גדול המציאות הזאת, וזו מתנה גדולה להבין את המציאות. אבל כדי להבין אותה, אתה חייב באמת לרצות, זה התנאי. אני לא יכול להגיד, אני גם מאוד רוצה להבין אותה, אבל גם חשוב לי מה קורה עכשיו בזה. אין, זה לא עובד. עכשיו, האם את מכירה בן אדם אחד בעולם שבאמת כל כולו רצה להבין ולא להבין? את לא מכירה. כי את גם לא יכולה לדעת מי רצה ולא רצה, אבל על עצמך. אני מכיר. אתה לא מכיר, אתה לא יכול לדעת אם הוא יודע את התשובה או לא. אני יודע. מאיפה אתה יודע? אני יודעת שאתה תגיד את זה, לא, אבל כבר אמר לך, אתה לא יכול לדעת אם אני באמת יודע את התשובה או לא, כולה אני לא יודע. אתה יכול להאמין לי שרציתי מאוד, אבל אתה לא יכול לדעת שאני יודע את התשובה, אתה יודע מה אני יודע? לא. כולה אני לא יודע. אולי אני יודע. אולי אני יודע. לא, זה גם לא משנה לי. מה שאני רוצה זה לא שאתה תדע, זה שאני יודע. אתה צריך מנקודת המבט שלך, כל זמן שלא נתת 100%, אתה לא יודע אם זה עובד או לא. הרבה אנשים אומרים כאילו הם מנסים את השיטה שלי וזה לא עובד, אבל... השיטה שלי היא שיטת ה-100%, לכן באתר אני כותב 100% הצלחה, אבל זה רק עובד ב-100%, זה רק במוחלטות. כל מה שאני מדבר, אה? 100% נתינה. לא יודע, זה אין לזה משמעות. מה, אני עושה 100% רצון? לא, אני אומר משהו אחר. השיטה שלי היא שיטה, היא הדברים המוחלטים. הדברים שפעם עובדים, פעם לא עובדים, יש מלא כאלה. יש מלא מורים רוחניים שפעם זה עובד, פעם לא עובד, פעם זה טוב, פעם... אני במושגים מוחלטים, תיתן 100% תקבל 100%. עכשיו, ואם לא נתת 100%, עוד לא התחלת את מה שהצעתי. זה כמו בן אדם נגיד קודח בקיר, אבל הוא צריך מקדח מסוים. ועד שהוא לא ישים את המקדח הזה, אז הוא יכול להגיד אני קודח, אבל אתה לא קודח עם המקדח הנכון. המקדח הנכון הוא מקדח, הוא המקדח של המוחלטות, של הנחישות. במצח נחושה. אין בן אדם אחד בעולם שיכול להגיד שהוא באמת בנחישות רצה משהו ולא קיבל אותו. באמת רצה, בכל כולו רצה, ולאין לנו שום דבר חוץ מהדבר והוא לא קיבל אותו. אין כזה דבר. אם אתה כל כולך תרצה, המציאות תתהפך למה שאתה רוצה. הבנו, ולכן, אם בן אדם עושה, ולכן אם בן אדם אומר ניסיתי ולא הצלחתי, לא ניסית, אבל לא בצורה הנכונה. זה כמו ניסית לקדוח בקיר עם המקדח הלא נכון. אתה צריך מקדח מסוג מסוים שאי אפשר לזייף אותו. אתה לא תוכל להגיד, טוב, נשתמש בשלושה מקדחות אחרים. לא, לא.
יש מקדח מאוד ספציפי, קוראים לו אמת. תרצה באמת, תקבל. אתה רוצה לקבל משהו, אתה צריך לרצות אותו באמת. ואין אפשרות להגיד, כן, אבל רציתי. לא, כי זה לא באמת. אבל זה מתקשר לרצון, בחלק הראשון. נכון. זאת אומרת, אם הרצון הוא בעצם לא ממני. נכון. אז נדפק אולי. אז נדפק קצת. לא קצת, הרבה. כן. כן, אבל את, מהצד שלך, בגלל שיש לך ספק, את חייבת לבדוק את זה. יכול להיות שבאמת זה לא בשליטתך, אבל את חייבת לבדוק את זה. לכן הרבה פעמים אנשים גם שסובלים, ככל שהם סובלים יותר, ככה הם הולכים על זה על זה. נכון, כן. כי כבר לא מוכנים לוותר על הכל. כי אין, לא מעניין אותם האלטרנטיבה. כן. כן, אבל את הבנת הנקודה, המקדח קוראים לו אמת. ואמת זה הדבר הכי שאי אפשר לזייף אותו. אתה לא יכול להגיד, כן, מאוד רציתי, אין בזה מאוד. יש רציתי וקיבלתי, אין מאוד רציתי. כאילו אין בזה, זה כמו שקודם אמרת, ככל שאתה יותר. לא כמו שאתה, או שאתה מבין או שאתה לא מבין, אין פה... כן, אבל יש הבנות חלקיות שגם כן, אתה אמר חלקיות. אבל אתה עדיין לא שם. זה נכון, זה נכון. אבל אולי הדבר שיוצר את הדבר, לא רוצה שנדע. עד מהצד שלך יש לך ספק, נכון? אז את חייבת לבדוק. נכון, אני יכולה לבדוק. תראי, מהצד שאין לך בחירה, לא היית שואלת עכשיו את השאלה. אם היית יודעת ממוחלטות. אם היית יודעת שאין לך בחירה, לא היית שואלת אותי שום שאלה עכשיו. כי זה לא משנה מה אני אגיד לך, בכל מקרה את, לא, את עושה את מה שרוצים שתעשי. עד עכשיו שואלת אותי שאלה, נכון? אבל אם באמת היית חובה שכל מה שאת עושה זה מה שרוצים שתעשי, אז למה את שואלת מיכל? הרי זה לא משנה מה אני אגיד לך, בכל מקרה מישהו מחר מחליט מה תעשי. מה אכפת לך, מה אני אומר לך. מישהו מחליט בכל רגע מה תעשי. מה זה משנה מה אמרתי, או מה לא אמרתי, או מה למדת, או מה עשית, או מה תלמדי, למה צריך ללמוד. בכל מקרה מישהו מחליט מה את עושה בכל רגע. שאלה אם זה נכון. נכון, ובגלל שיש לך ספק, ולכן את שואלת אותי. אז אני עונה לך, שאם את רוצה לדעת בוודאות, את חייבת לרצות באמת. זה התנאי, אין אפשרות. חברים, אני מתנצל. מי שהשם במחדל, זה כל אחד ואחד מפה. כאלוהים החליט שזה החוקים. החוקיות של המשחק אומרת, תרצה באמת, תקבל את האמת. לא תרצה באמת, את האמת לא תקבל אותה. אין מה לעשות, אתה לא יכול לקבל אותה חלקית. רבי נחמן אמר, יש אור אין סוף שהוא כל כך גדול שאתה לא יכול לקבל ממנו חלק. או שאתה מקבל אותו, או שאתה לא מקבל אותו. ואו שהבנת או שלא הבנת, אתה לא יכול להבין חלקית. ואתה צריך כל כולך לרצות אותו. אתה באמת רוצה אותו, אתה מקבל אותו, אתה לא רוצה אותו... מדברים על זה שכאילו התהליך הוא הגדלת הכלי שלך, והכלי זה הגדלת הרצון שלך. כאילו, זה לא דבר, אתה כל כך תרצה את הדבר, אז שתוכל להכיל אותו. למה המושג הגדלה הוא לא נכון? כי זה לא פונקציה של הגדלה. זה פונקציה של להגיע, זה לא הגדלת הכלי, זה ביטול הכלי. כי אם אתה רוצה בגודל מסוים, אז אתה לא מספיק רוצה. אתה צריך לרצות ללא כלי, לרצות רצון עם סוף, לבטל את הכלי, שלא יהיה כלי של רצון, שתרצה רק דבר אחד. טוב, אבל עם סוף זה יכול להיות גם גדול עם סוף. אם תרצה, אם כל הרצון שלך יהיה ממוקד על דבר אחד, תקבל אותו. אפשר לספר על משהו על הרצון? דבר, דבר, כן, דבר. היה לי פעם איזה קטע מאוד מצחיק. שהייתי באיזה, לא משנה, באיזה בית מלון, והיה שם איזה רמיים שדגדג לי ברגליים. לא יכולתי... שנייה להחליט. סבל, אמרתי, בונה, אם אנשים רוצים לציין לי מידע, ככה אתם רוצים לי מידע. אמרתי, אני חייב לעשות איזה ניסוי. אוקיי. התרכזתי, אמרתי, אני לא רוצה להרגיש משהו לכי בתוך הרגליים. לא רוצה, החלטתי. אין, לא, התהפך העולם, לא מרגיש. שמתי את הרגליים, לא הרגשתי. מדהים, אותו רגע... החלטה. החלטה, כאילו ניתקתי שם את הסנסורים. אבל זה לא נכון, זה לא קרה, יש משהו אחר. אם נגיד משהו מדגדג לך בכפות רגליים, ותוך כדי משהו צובט אותך ממש חזק, אתה לא תרגיש את הכפות רגליים. בסדר, זה משהו אחר. לא, לא, זה לא משהו אחר. זה אומר השאלה איפה המחשבה שלך נמצאת. כל מה שאתה צריך לעשות זה בסך הכל לחשוב על דבר אחר, זהו. נכון. אבל הוא ביטל את המחשבה. ביטלתי את התחושה. הוא היה עדיין באימות, אם אני חייב לי או לא. אני צריך פשוט להסיט את המחשבה למשהו אחר. טוב, זה גם דרך של... זה גם עוד דרך. זה כמו שאומר למישהו טוב לראש, זה אומר, תראו, אני אתן לך איזה ביט על הרגע, זה שכח את הראש. זה גם עושה. כן, את הבנת את התשובה? את יודעת מה השאלה? כן.
מה אני הולך לשאול? תסבירי. תסבירי. כשמישהו אומר לי שהוא הבין, הוא צריך לדעת שאו שלא הבנת, ואז אתה צריך להגיד מה לא הבנת, או שהבנת ואז אתה צריך להסביר. זהו. מה שאמרת זה שאני, אם באמת יש לי רצון להבין את משמעות העולם ולמה הוא קיים, למה אנחנו קיימים בו, צריך מספיק לרצות את זה, מספיק לשאול את זה. לא מספיק. המילה מספיק לא נכונה. אנחנו מדברים מושגים מוחלטי. אני צריכה באמת. אוקיי. מספיק זה כמותי. אני צריכה באמת לרצות ולשאול את זה מספיק, בסביר להניח שתקבל את התשובה. למרות שאני אמרתי שתקבלי, לא רוצה להניח, מה שתקבלי. אם באמת תרצי, תקבלי. מה זה העניין הזה שלפעמים אתה אומר, גם אם בן אדם לא ירצה, אני אגרור ולרצות? מה זאת אומרת? אז אני יכול לגרום לבן אדם לעשות משהו נגד, סתם, לגרום לו לרצות. ואני אומר, לא, אבל אין לי רצון. אין לי מספיק רצון. כן, להגדיל את הרצון שלו, זה פשוט כאן. משהו כזה. העניין הוא איך לשלוט ברצון של הבן אדם. יש משהו ששולט ברצון של הבן אדם. מה שולט ברצון? מה אחראי על הרצון? השכל, הידיעה. הידיעה יוצרת את הרצון. אתה רוצה לפי מה שאתה יודע. אם אתה יודע שזה טוב וזה רע, אז אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. מה אחראי לרצון? עכשיו, זאת אומרת שיש מנגנון ששולט ברצון. הידיעה. עכשיו, אם אני גורם לך לדעת שזה טוב וזה רע, או להבין, אז אתה במילה תרצה את זה, אתה לא יכול להתנגד. את הבנת? אם אתה, על ידי הידיעה, על ידי ההבנה, בן אדם אומר, אין לי מספיק רצון, מה לעשות? הרבה בן אדם אומר, אני מבין, אבל לא מספיק רוצה את זה, מה לעשות? התשובה, אם תבין, זה יכפל את רצונך. אתה תתעסק בלהבין, לכן אמרתי לפעמים, תבין, לא אכפת לך מכלום, רק תבין. אם באמת תבין, הרצון שלך ינהל, לא, אין לו אפשרות, אין אפשרות לברוח. אתה לא יכול ללכת אחורה, אתה לא יכול כלום, זה כמו מנגנון שאין אפשרות להתחמק. ההבנה היא הדבר החזק ביותר, יותר מהרצון. הרצון הוא תוצאה של הבנה. נכון. הרצון הוא תוצאה של הבנה. אוקיי, ואם הבן אדם אומר, אני מבין שאני צריך לרצות, אבל אין לי מספיק רצון. ואתה יכול להגיד, כן, הבנתי מה שאמרת, אבל אין לי מספיק רצון. מה לעשות? תשובה, עזוב אותך מהרצון. תנסה להבין את מה שאמרנו. תבין את השכל של הדבר. אם תבין שזה באמת ככה, אתה באמת תרצה את זה. אז רגע, מה זאת אומרת? אם היית מבינה ב-100% שהאושר שלך נמצא שם, וכדי שתגיעי לשם, את צריכה ב-100% לרצות אותו, והיית מבינה את זה ב-100%, גם היית רוצה ב-100% והיית מקבלת. זה גם הפוך, אבל. העניין הוא ש... אבל את אומרת, אני מבינה את מה שהוא אומר, אבל אולי זה לא בדיוק. אולי יש דרך קיצור. אולי אפשר להבין מספיק, ואני לא צריכה לוותר, ואני יכולה בכל זאת להבין. מבינה משהו בזה, הגיוני, אבל אולי זה לא, אולי זה לא מחויב, אולי זה לא מוחלט. אז הספקות, הם עושים לך את הרצון. לא, זה לא מספיק רוצה, אני רוצה, לא רוצה. הספקות. אבל אם באמת היית מבינה שכדי להבין את ה... כדי להיות מאושרת, את חייבת לעשות X, היית עושה את זה. אם באמת היא מבינה, את לא באמת מבינה. לכן ההבנה, בן אדם שלא רוצה משהו, נגיד הורה, שיש לו בעיה עם הילדים והילד לא מקשיב לו, מה הדרך? פשוט תתעסק עם ההבנה של הילד. אם הילד יבין, הוא יתנהג בהתאם. אם הוא לא יבין, לא יעזור לך שום דבר. רק עניין של הבנה. ההבנה. ההבנה היא האחראית לרצון. כדי שבן אדם יסבול, הוא צריך לא להבין. אז הוא שואל. אבל זה גם הרצון אחראי על ההבנה. לא. ההבנה זה הדבר העליון, הידיעה. אבל בלי הרצון, אם אין לך מספיק רצון, אם אין לך מספיק רצון, זה גם תבין. ההבנה שיהיה לך מספיק רצון, זה מה שיביא לך את ההבנה הזאת. נכון. על ידי שאתה משתמש ברצון הקיים, כדי להבין את מה שאתה יכול, אז זה בונה לך את הרצון הנוסף. כי אתה לוקח את הרצון הקיים להבין ומשתמש בו, ואז הוא יוצר לך הבנה יותר גדולה, שיוצר לך רצון יותר גדול וכו' וכו', עד שבסוף אתה מבין מה שאתה רוצה, ואז אתה מקבל את הכל, את כל ההבנה. אז אתה אומר שיש הבנה, שטוב שאני משקרית, נגיד שיש טוב ויש רע, ואז זה גורם לרצון בעצם. כן, כל רצון זה תוצאה של הבנה. אז ההבנה תמיד קדמה לרצון? זה לא משנה. אז תסבירי, מה אמרת? לא, אני פספסתי פשוט משהו שקורא. אז תסבירי, כן, מה הפספס? אז שיש... את ההבנה שהיא החזקה ביותר, והיא התוצאה של ההבנה זה הרצון. אבל אמרת שיש
עצם העובדה שאנחנו מפרידים בין הטוב לרע, שזה נמצא בהבנה, פה פספסתי משהו. נכון, ההבנה, האדם יש לו הבנה חסרה. חסר לו הבנה. הוא לא מבין למה זה קורה וזה קורה, אז הוא אומר, זה טוב וזה רע. נכון. כי הוא לא מבין. בגלל שהוא לא מבין, יש לו עצמת. אבל אמרת שאיך הוא זה מביא את הרצון. נכון, החוסר הבנה. לא, זה אותו דבר, כן. לא, לא, לא דווקא הבנה. הבנה שגויה מביאה רצון שגוי. הבנה היא קודמת לרצון? כן. רגש, רגש רע. לא, בואו נתחלה, אני אקח את התחלה. תרגשו, רגש רע, רגש רע, נוצר על ידי שהרצון לא... בן אדם אומר, אני מרגיש רע. כי הרצון שלו לא, לא תקין, כי הוא רוצה, לא רוצה, יש לו בעיה ברצון, הוא אומר, אני לא רוצה את המציאות. למה, למה הרצון שלך רע? מה זה נקרא רצון רע? רצון רע פירושו שאתה לא רוצה את המציאות, זה נקרא רצון רע. להרגיש רע זה לא לרצות את המציאות, זאת אומרת, שלא לרצות את המציאות, זה נקרא רצון רע. מאיפה נוצר רצון רע? מהבנה רעה. כשאתה לא מבין את המציאות, או שאתה מבין אותה בצורה שגויה, שאתה חושב, יכול להיות שהכל אקראי, ואתה חושב שזה סיבתי, יכול להיות שזה סיבתי, יכול להיות שזה אקראי. אתה מבין שזה רע לך, אז זה יותר. כאשר אתה מבין את המציאות בצורה רעה, נוצרים לך רצונות רעים, ונוצר לך תחושות רעות. זהו. תבין את המציאות בצורה טובה, יהיה לך רצונות טובים, יהיה לך תחושות טובות. אוקיי, אז השאלה שלי לגבי זה, מה קדם בקדמונים, לא ב... מה זאת אומרת, מה קדם? מה קדם להבנה לרצון או הרצון להבנה? האם באיזה צד אתה מסתכל על זה? הבנה ללא רצון? כן. האם יכול להיות רצון ללא... אבל השאלה, מה זה נקרא רצון? תקשיב, זה תמיד הולך ביחד, אוקיי? בסדר? יש הרצון וההבנה הם ביחד. אין משהו שקדם? אתה שואל מה גרם לו לא להבין. לא. אתה יכול לשאול טוב, ומי אחראי למה שהוא מבין? נגיד שהרצון, ההבנה אחראית לרצון, ומי אחראי להבנה, ומי אחראי מה תבין? אתה יכול להגיד, הרצון אחראי מה תבין. לא, ברגע... אני רוצה לא להבין, מה זה לא מבין? יכול להגיד? כן, מה? ברגע שאתה אומר, לא, אני אעשה את זה סתם ככה, סדר לי זה. ברגע שאתה אומר, שהרצון הוא תוצר של ההבנה, אז בעצם כשבן אדם פתאום מגיע לעולם, קודם כל יש לו הבנה, ואז יש לו רצון? הרצון הוא זה בו זמנית. בו, כל הזמן יש לך הבנה וכל הזמן יש לך רצון לפי ההבנה. לא הבנת? זה מזכיר לי קצת את הזמן ואת המקום, ששניהם חייבים להיות ביחד. אתה, כן, זה כמו, אתה, תמיד, אתה יכול להיות קיים בלי לרצות, כאילו אתה תמיד קיים, תמיד מבין ותמיד רוצה. הבנו? כן. ובנימה אופטימית זו, מסיבות טכניות כאלה ואחרות, נמשיך בפעם הבאה. תודה. בבקשה.